היי טל, מה נשמע?
מה נשמע חברים, מה קורה? איפה כולם? אהלן וסהלן. מה קורה? תגיד לי. הייתה יציאה מנקה, הפכה לי את הבית. יפה מאוד. כן. ערף, תפתח את המיקרופון, ערף. עכשיו פתחת, ארץ. מה נשמע? מה קורה? בסדר. שיעור האחרון שלנו. כן. ממש. אני רואה, אין אנשים, אחי. הפכתי להיות מומחה, מומחה בפאוורשל. יפה, כל הכבוד, נבוא אליך. הכל בזכות טל. כן. איפה שי? איפה שי? יניב. שי, שי. אני מחפש את המחוז שלנו. כן. טוב, אצלכם אף אחד לא בא, רק אתה. נכון? אני, כן. זה מה שאני רואה בינתיים. לא, דניאל גם פה. אה, דניאל אצלכם, יפה. אצלנו מככבים, גם ברק, גם בלדי. הנה שי. שלום. שי טפר, ברק שלום. שלום שי. שלום לכולם, ערך, טל, איציק, מה נשמע? מה קורה? זה מגמור. אתם מוכנים היום לאח הגדול? אח הגדול היום? הפח הגדול קוראים לזה. אנחנו מסיימים בדיוק להתחלה של זה. אתה רואה? שמעת שקציה אלדג הולכת להיכנס. ברק. אתה מתקיל אותי מאוד. קציה אלדג. אין לי מושג מזו. זאת עובדת במרפאת חיים שלנו. אוקיי, עכשיו אני שומע אתכם. היא גם יועצת, יועצת מינית. אתה אומר אותי עונה מעניינת. אני לא יודע, ככה אומרים, אני ניסיתי להתקשר אליה היום, ולא הגיבה, לא עונה לי. לוקחים להם את הטלפון 3 ימים לפני, אם כבר זה, אתה יודע. כן, כן. זה מחזק את הטענות. קציעה אלדד אמרת? קציעה. קציעה אלדד. כן, תחפש סרטונים שלה ביוטיוב. אני אהיה באיקון. תחפש סרטונים שלה ביוטיוב? תחפש קציעה אלדד גם כן עם סרטונים כאלה, דל ביוטיוב זה הסברים עם מעשים או רק הסברים? תסתכל נראה לי פה בבלגן הולכת למחוז מרכז אז מה חדש? מה קורה? איך הולך? הסרטון הראשון, הכותרת שלו, זה מין אורלי עושים באהבה. יאללה. אם תשאל את הרופאות בבית חולים, הם עשו זה גם בלי אהבה, אתה רואה? משמעות אומרות ניקי גולדשטיין, מי עוד? מה, אתם בפרשייה? מה זה הדיבורים האלה? אנחנו מדברים על הפח הגדול. מה, זה VIP היום? לא, זה עונה רגילה. כמה שהבנתי, הבית מתחלק ל2 וכל זה. ניקי גולדשטיין כבר מזמן לא קורא. רגע, יש אח הגדול? היום. אתם צריכים להשלים לי פערים, יש האח הגדול. יש האח הגדול. אוקיי, אוקיי, בסדר, עכשיו הכל ברור, בסדר. לא הבנתי מה אתם מדברים, זורקים פה שמות, עניינים. כן. ציפי שביט, לפי מה שאני שומע, אני לא יודע, אני זורק. שנייה, אני בא. נחכה עוד קצת למאחרים, כמה אנחנו 7 אנשים. למרות ששיים מספר כ2. אוהה.
צהל, אבל אני מראש מצטער שאני בעוד שעה חייב לצאת, יש לי אירוע. בטח, הולך לפתיחה של האח הגדול. לא, לא, לבית. יש לי אירוע, אני לא יכול לספר לכם בדיוק. מה הוא? אירוע משפחתי ביום הולדת של אח שלי, אז... זה כמו שאשתי שאלה אותי, היה להם בבוקר ישיבה, אשתי שאלה אותי על מה הייתה ישיבה, אמרתי, אני לא יכול לספר לך. לא, לא, יום הולדת של אח שלי, אז... יכול לתת לו את התודה עכשיו. כן, נעשה. אה, אתם מקבלים תעודות, אתם מקבלים אבל מהמכללה, לא ממני. יש לך אישור ממני, קיבלת. תודה. סגור. אני כבר חוזר, אני רק מביא שני משהו לשתות, אני כבר מחכים. ולדי, איפה הכלב, ולדי? מה אתה אומר? איפה הכלב? פה, לידי. לא רואים אותו. אני עייף, עיניים אדומות, לא רוצה להיות כוכב פה. לא הבנתי, עם עיניים אדומות? מה לקחת? אמדי? לקחתי. אמדי? פתחנו מרפאה היום. אה, איזה? בריאות, התפתחות הילד, מרפאה גדולה ברמלה. כמו התפתחות הילד ברמז ברחובות, זה אפילו יותר גדולה מרפאה שלי. מה אתה אומר? איפה זה נמצא? אני מס 15. איפה שהיה פעם המרפאה? מרפאת רמלה. לב רמלה. כן, זה קרוב ללב רמלה. זה מרפאה. כן, כן, אני יודע איפה זה. הקציה היא שכינה שלי, מה? אני ממש מופתע שאמרת על זה. ממש מה? אני מכיר טוב טוב את קציה. את קציה? כן, היא שכינה שלי מבני האש. אז כן, בבני האש היא גרה. שמה זה קציה? בסופיה סופיה? היא סקסולוגית. זה קציצה, לא קציה. קציה. רגע, תגיד לי, מאיפה, איפה היא גרה? בבני עייש. היא הייתה בטלוויזיה ב... נכון, בערוץ אחד. בוא לאכול איתי משהו כזה? נכון, נכון. אפילו אותה. כן. אז הדיבור שהיא הולכת להיכנס היום, אני לא יודע להגיד לך אם זה אמת או לא. תראה, אלו שמתחילים בטלוויזיה, בכל מיני תוכניות כאלו, זה אנשים שהם כאילו קופצים מתוכנית לתוכנית, אחר כך היא תהיה בהישרדות, ותתחיל לתוכנית. יש מצב. היה לנו את אופיר בזמנו. אחלה כסף, מה? אחלה כסף. הם מרוויחים על זה כסף? ברור. לא, את רק כאילו לך, בוא תהיה מפורסם. לא, מי ש-VIP מרוויח כאילו כלבו, אבל מי שלא מכירים אותו, אז בשבילו זה קפיצת מדרגה. לא, הוא גם מרוויח כסף, מה פתאום? הוא גם מרוויח כסף. משהו בקטנה כזה, רק... לא, לפעמים אפילו לא בקטנה. יש כאלה שמקבלים כסף, אבל רוב האנשים כאילו... כולם מקבלים. כולם מקבלים. בטח שהם מקבלים. מה פתאום? כולם מקבלים איזשהו משהו סמלי, שכר כזה? לא, לא מקבלים מינימום את המשכורת שלהם בעבודה. מינימום. בסופו של דבר,
הם באים כדי להתפרסם, כדי לפרסם את עצמם, כל מיני דברים כאילו, זה... אג'נדות שלהם. זה דבר יצא להם הרבה יותר. יכול להיות שהם מקבלים איזה משהו, שכר מינימום כזה, רק כדי שזה יהיה חוקי, וזהו זה. לא מאמין שמעבר לזה. קצת שני, לא יודע. כל המפורסמים כן מקבלים. זה ברור. לא, גם האנשים פשוטים מקבלים, אני אומר לכם. זה עושה צחוק. זה תוכנית, הם לא מקבלים עכשיו מאות אלפי שקלים, אבל... על מה הם מקבלים? הם יושבים שם כמו בית מלון, לא עושים כלום, כולם רק דיבורים. אפשר לתת להם טלפונים, שענו על תקלות קצת בזמן שהם שענו. עשו משהו. טוב, הבאתם יין, עוגיות, קפה, בירות, משהו? כן, היום אנחנו נחזור. הבאנו, הבאנו ביס לי. יש לי את זה, רמקול, מיקרופון, משהו לשיר, לא יודע. סמים של הילדים. טוב. אני אומר נתחיל, לא נראה לי שהגיעו עוד אנשים. קודם כל אני אגיד שאני התחלתי את העבודה במקום החדש. איך היה? איך זה? תודה טובה. בסדר, אני מחכה שיתנו לי מחשב, ואז הכל יהיה עוד יותר טוב. אי פעם ראיתם איש סיסטם בלי מחשב? לא. אז בוא נגיד, זה נראה כמו פרק של The Walking Dead. תדרוש נייד, מחשב נייד וחזק חזק, הכי חזק שיש. לא, אין שם ניידים במקום. וואי. אין שם ניידים. נותנים לי שלושה מחשבים שולחניים. שאלה, למה אתה צריך שלושה? ככה נס עובדים. אחד בכל רשת, מה שנקרא. כל וילון מחשב. כן, משהו כזה. משהו כזה. כמה זמן נסיעה יש לך? 50 דקות. זה בליד שדה תעופה, לא? לא, לא. ליד רמת השרון. תעשייה צבאית. כן. טוב, בוא נדבר. אז שיעור שעבר היה לנו ממש כיף, נכון? היה כזה שיעור שכולם נהנו ממנו. עשינו כלי גוי, חקרנו קצת את זה, הבנו שצריך לתת למישהו אחר לעשות את העבודה השחורה ואנחנו רק את העבודה הכיפית. ובגדול, בוא נעבור שנייה על הסילבוס, אני שנייה אפתח את הסילבוס, נראה אם יש פערים, אם לא, היום אנחנו בעצם לומדים משהו, חזרה קצת על החומר שהיה לנו, וחגיגות וכולולו וסיימנו. אתה צריך רק, שכחת להוסיף שאתה התחייבת להעביר לנו רשימת סקריפטים. נכון, נכון, אני אשים בתקיעה היום יחד איתכם, תזכירו לי את זה בסוף השיעור, כל מה שיש לי נשים שם. כל מה שיש לי, אני אחפש את סיבמל. יאללה, השיעור האחרון, יאללה. איפה אתה? INT, PowerShell, אני עושה שיעור. מי דיברת, איציק? ארז, אמרתי לו שיכנס, הוא שכח. דעתי... זה? זה? שנייה, ואני רואה מה יפתח לי פה. לא, זה חברת חשמל. לא, זה צ'יט צ'יט. פאושל. אולי זה פה. שנייה. למה אני לא מצא? הנה, סילבוס 43. נכון, זה הסילבוס שלך. אדי, שנים לא ראיתי אותך. אם דיברת, היית על השתק. תפתח מיקרופון. מה אני אעשה? עבודה, עבודה, עבודה. גם עכשיו אנחנו בעבודה. העבודה הזאת מפריעה לחיים, זה בעיה. מה זה, חבל הזמן. אוקיי. חבר עם ברק, אותו דבר, כמוך. דיברנו על זה, דיברנו על IDEs, profiles דילגנו, דיברנו על פקודות, על get command, על הפורמט, על GM, get member,
אובייקטים וקלאסים דיברנו, צ'יילד אייטם דיברנו, פייפליין הבנו. אוקיי, נגענו בווריאבלס, בקונסטנס, כאילו בגבוהים, קומפרשן, קומפרסן אופרטורס דיברנו על זה, איף סטייטמנט דיברנו, לופין דיברנו, רגולר אקספרשנס, אני שונא את הדבר הזה וגם אף פעם לא משתמשים בו, אז אני מדלג על זה. פרוביידרס דיברנו, דיברנו על PS Drive, זה בעצם פרוביידרס, PS Drive. דיברנו על אאוטפוטים לדברים שונים, ודיברנו על פרוססים, ודיברנו על לא WMI, על הגרסה החדשה יותר, Sim Instance. זוכרים שדיברנו על Sim, Common Information Model. יפה, ונשארנו בעצם לדבר קצת על ז'ור, ומה לעשות שם, ובנוסף דיברנו על שני נושאים שלא היו בכלל בסילבוס, כי אתם תלמידים מצטיינים, דיברנו גם על איך ליצור כלי גוי, וגם על PS Remoting, זאת אומרת איך לבצע פעולות, איך לבצע פעולות בעצם על מחשבים מרוחקים. שני נושאים שלא היו בסילבוס ודיברנו, והיום אמור להיות לנו שיעור די כליל, לסכם את החומר, לסגור פינות, מי שלא סגור על משהו זה. אבל נתחיל קודם כל מלדבר על אג'ור. יש פה מישהו שלא יודע באופן כללי מה זה אג'ור, מה זה עננים ציבוריים? אנחנו לא מתעסקים בקטע הזה של אג'ור באופן כללי. כן, אבל בטוח עוד מעט תהיה לכם אינטגרציה לזה. לא, יש אינטגרציה ב-365, זה בא עם אג'ור והכל, אבל 365 זה אג'ור. עוד התעסקות עם שרתים, אבל נשמח לשמוע. לא, אני מדבר איתכם על 365. אג'ור, שוב, יודעים מה, בואו נדבר על זה שני. בגדול, יש את אג'ור. אג'ור, יש לו שלוש אפשרויות. שמעתם אי פעם את המושג IaaS, PaaS ו-SaaS? SaaS בטוח שמעתם, זה מאוד, מושג מאוד פופולר. אז אני יודע שזה קשור לדיסקים, SaaSים. WSUS שמעתם. SaaS. אז אני אסביר, בעצם IaaS זה ראשי תיבות, שנייה, אני אפילו אשלוף את המצגת הרלוונטית של הדבר הזה. יש לי מצגת רלוונטית לדבר הזה איפשהו? יש לי איפשהו. לדעתי זה כאן. אני מצטער, פרמטתי לאחרונת המחשב, ומאז אני לא זוכר את הדברים. אולי כאן, הנה, לדעתי זה שיעור 4, נכון, במצגת, אני רוצה לשים לכם את זה שנייה מול העיניים כדי שתבינו קצת רקע למה שאני מדבר, כי ככה אני סתם אסביר, לדעתי, שנייה אחת נסדר את הראש. לא, זה לא זה. זה גם לא זה, זה חייב להיות זה. או, לא, זה לא זה. זה לא זה. זה לא זה. שנייה אחת. לא, גם זה לא. אולי זה שתיים? גם לא. גם לא. אני אעבור בסוף הכל מצגות שם. הנה, מצאתי. לא, הנה, זה 8. אוקיי, בוא נדבר על זה שתי. אז בעצם כשאנחנו מדברים על עננים, יש לנו שלושה מושגים מאוד חשוב. יש לנו בעצם, הקלאסי זה מה שנקרא אצלנו. ואז זה אומר שאנחנו אנשי IT, החיים על הכל, אנחנו חיים על ה-storage, ואנחנו חיים על networking, ועל המכונה host, ואנחנו חיים על המכונות הווירטואליות, ואנחנו חיים על מערכות ההפעלה,
ועל התוכנות שהותקנו, ובלה בלה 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 בלה. אנחנו חיים על הכל, מעל ועטף, זה שלנו. באו עננים ואמרו, בואו נוזיל לכם עלויות, אנשי הייתי. אנחנו נציע לכם שלוש אפשרויות. אפשרות ראשונה זה נקרא Infrastructure as a Service, IaaS. אנחנו מטפלים בכל הנושא הזה של Networking, Host ו-Storage עלינו. אתם לא מתעסקים בזה. זה לא מעניין אתכם. מבחינתכם זה קיים. אין לכם סיבה להתעסק בזה, אנחנו מנהלים את זה אצלנו בדאטה סנטר. אתם תתעסקו בכל השאר, בלהקים שרתים ומכונות וירטואליות ולעשות עדכונים ועניינים ופה ושם ולטפל באפליקציה. זה IaaS. יש שירות שנקרא PaaS. אוקיי? Platform as a Service. מה זה אומר? זה אומר שפה הם נותנים לך את Application, Data ו-Access. מה זה בעצם זה? לצורך העניין, כל 365 זה PaaS. זה Platform as a Service. הם נותנים לך שרת דואר, תנהל אותו, תעשה מה שבא לך בגדול, SharePoint. זאת אומרת, כל הדבר הזה זה בעצם PaaS. זה Platform as a Service. ו-Software as a Service, זה בעצם, איך אני אסביר את זה? יודעים, אני תמיד מתבלבל עם 365 זה SaaS או PaaS, אבל לדעתי, כן, סליחה. 365 זה SaaS, אוקיי? כי אתה בעצם מנהל רק את הזהויות ורק את הגישה. PaaS זה אתה מנהל בעצם גם את האפליקציה עצמה. אוקיי, זה מה שנקרא Azure Development, אתה יכול לעלות לדוגמה, לפרוס שם אפליקציה וויבית או אפליקציה באמת זה, וזה בעצם PaaS, הם נותנים לך כאילו שרת שהוא מבחינתך לא קיים, זה נקרא serverless, ואתה רק מעלה את הקוד שלך לזה, קובע איזשהו גודל של מכונה וירטואלית וזהו, יש לך שרת אפליקטיבי, אוקיי? שי מעניין כי זה העולם שלו. אוקיי, אז זה בעצם זה. ואנחנו משתמשים בעצם ב-365, זה בעצם SaaS, אבל זה יושב בתכלס על איזושהי תשתית של 365, של אג'ור. למה אני אומר שזה יושב על איזושהי תשתית של אג'ור? בואו אני אראה לכם. אתם, יש לכם, מי פה יש לו כבר תיבות ב-365? לכולנו. ברור. לכולכם. יפה, אז אתם תתחברו למה שאני אומר. שנייה אחת, אני פותח פה... דפדפן בוויב, וקורא לכאן, ונכנס. אני נכנס בעצם לאדמין סנטר של 365. אוקיי, אני מקווה שנכנסתי בטעות לאיזה לקוח. כן, נכנסתי בטעות לאיזה לקוח. למרות שהם כבר לא לקוחות שלי, אז אני לא מבין איך הצלחתי להיכנס, אבל בסדר. לא נורא. אוקיי, ואני אכנס בעצם... הנה תראו, יש לי מייל של נס. איזה יופי. אני, מי שרוצה לדבר איתי במייל של נס, שהוא מה זה שמיש, אז אני P00-33-591. הייתי מסתכל. שמיש שמיש? שמעתי V. זה מספר עובד פשוט. כן, לא, אבל זה P, זה לא V כמו אצלנו. אצלנו זה V, למה P? למה אתם? אנחנו עובדי גב מערכות, זהו נס. אז הסתכלתי למת את עינינו. יש הבדל בינינו? אבל זה אותו בלא בעיה. אלף, אנחנו סוג זין. אל תדאגו, תאמינו לי, אין יותר זין. גם שהיינו בנס, היה מתחיל עם וי אצלנו, אז נשארנו אותו דבר. אוקיי. אז אני נכנס פה לדומיין שהוא שלי, הוא נקרא טליס פי-סי. יש לי דומיין משל עצמי ב-365. הוא עולה לי $5 בחודש. אז אתם יודעים. זה הרבה? זה הרבה, אני מקבל גם טרה של סטורג' בענן. שיש לך כזה. איך זה שיש לך? קניתי. במחיר כזה? כן, זה לא $5 לחודש. אוקיי.
רגע, מה זה עוד פעם טל פספסתי, סליחה? אני נכנסתי כרגע לממשק ניהול של ה-365. אדמין סנטר. אוקיי. שמה אני רוצה להראות לכם פה? אני רוצה להראות לכם בעצם מצד שמאל כאן, את האדמין סנטר. ואם תסתכלו באדמין סנטר, עזבו את זה, לא מעניין. אתם רואים שיש פה Azure Active Directory? יפה. אז בעצם מאחורי, כל גבר מצליח עומדת אישה מוצלחת עוד יותר. בדיוק אותו דבר קורה ב-365. 365 הוא בעצם שירות שנותן לך הרבה סאסים. הוא נותן לך שיירפוינט והוא נותן לך טימס. טימס בתח הזה שירות וויפ של מייקרוסופט. הוא נותן לך שיירפוינט וטימס ואקצ'יינג שזה שרת דואר. והוא נותן עוד כל מיני שרתים. אבל כל השרתים האלה, אף אחד מהשרתים האלה לא יודע לנהל זהויות. אוקיי? אז ברקע פועל בעצם Azure Active Directory. שזה בעצם המערכת ניהול זהויות של אג'ור, אוקיי? הנה המשתמשים שנמצאים אצלי בדומיין, יש פה את אחותי, יש פה את חדר הישיבות של החברה שלי, שהיא נמצאת ממש מולכם, יש פה נאסק, יש את החברה שלי נאסק, יש פה את אופיס, יש פה און פרמס, יש פה את טסט 15 שהוא עובד מצטיין שלנו כבר 15 שנה, בקיצור, ויש פה את ה-INT, שזה... לא משנה. קיצר, מה שאני מנסה להגיד זה שכשאנחנו אומרים 365, מה שמייקרוסופט לא אומרים לנו זה ש-365 זה בתכלס אג'ור, פשוט זה איזשהו סאס של אג'ור. זאת אומרת, הכל, ובאג'ור יש המון דברים, המון דברים, אבל תכלס, 365 יושב על תשתית אג'ורית. זה מה שאני מנסה להגיד, זה כמו... my exchange יושב על Windows Server. אתה צריך לדעת Windows Server כדי לעשות, אתה יכול לעשות דברים ב-Windows Server, אתה יכול לעשות דברים ב-Exchange, הם נסמכים אחד על השני. בסדר? עד כאן בחפירה שלי אתם בסדר? הבנתם את הרקע? יופי. אז איך כל זה קשור לפרשה? שני נושאים אנחנו נדבר עליהם שקשורים לפרשל, אחד עד ההפסקה ואחד אחרי ההפסקה. אוקיי, ואנחנו נצא להפסקה קצת יותר מוקדם. אחד, תנו לי לפתוח שנייה מכונה וירטואלית כדי שהיא תהיה בלנקו. יוס, תקשיבו, בואו נפתח פה את המכונה הזאת DC. אני אפתח את דווקא את אחד המכונות השניות, את אחד הקורים, start, continue. תדע לא משנה אם זה קור או זה, merge impulse. אתם שומעים את הרגע שלי ברקע? טוב. לא מפריע. לא, אני שומע בחלון, כאילו, סתם מעניין אותי, אני שומע אותו, מעניין אותי. טיפה. זה רעשים של מושב, ילדים משחקים בחוץ, כלבים. אצלי פה זה גן ילדים למטה, אז אני רגיל, לא שומע בכלל כבר. תגיד, אבל גם הג'ימייל יושב על הענן, לא? כן, ג'ימייל זה בעצם ענן של גוגל. כן, אבל למה בחרת באזור ולא נגיד לעשות Active Directory אדמין בג'ימייל שם של גוגל? כי הווינדוס בעצם... שני טעמים. אחד, אני איש מייקרוסופט, וכשאני עושה ניסויים וכשאני רוצה ללמוד דברים אני עושה אותם במייקרוסופט ולא בסביבות גוגל, זה מטעם אחד. ומטעם שני, עם כל הכבוד לענן של גוגל, הוא קצת הרבה פחות מתקדם ממה שיש שיש לאז'ור. הבנתי. למרות שהם מנסים לשנות את זה, איך אני אסביר את זה? כאילו, יודע מה ולד, אני אזרום אותך. המטרה של העננים זה לצמצם אנשים כמוני.
באמת, אני לא צוחק ככה, זה לצמצם אותנו, שעכשיו יבוא חברה, ולצורך העניין את ה-365, הוא לא צריך איש מקצוע כמונו כדי לנהל את זה. אני עכשיו באתי, התחלתי באיזה, היה לי לקוח שהוא חברת סטארט-אפ, וואלה, אני אגיד לך, הם נעלו לעצמם את ה-365, יש שם מישהי, היא יודעת יותר טוב, היא יודעת יותר טוב מרוב האנשים שאני מכיר, 365, היא יודעת איך לתת הרשאות ולפתוח קבוצות ולשנות דברים ולעשות ועניינים ופה ושם, היא יודעת. והמטרה של גוגל זה שזה יהיה עוד יותר פשוט. זאת אומרת, מערכת עוד יותר סגורה, מערכת עוד יותר עם פחות אפשרויות, אבל מאוד פשוטה להבנה ולטיפול ולניהול. וברמה הזאת זה באמת עובד טוב. אבל אני כאיש מקצוע פחות התחברתי. אני רוצה שליטה. אוקיי. זה בואו נעשה 15, יש לי אפשרות להגדיל את זה, נכון? ואני בפאור שלי, יופי. כולם רואים את זה טוב? אתם רוצים שאני אגדיל לכם את זה קצת? רואים. מעולה. אז תסתכלו. אני עכשיו בעצם רוצה לעשות איזשהו משהו מול 365. אני רוצה, כי באקצ'יינג' מה היינו עושים כדי לעבוד מול השרת אקצ'יינג'? היינו מתחברים לשרת או עושים את ה-PSession, דברים כאלה. פה בעצם אני צריך להתקין מודל. מודל שנקרא install model exchange online management. לדעתי זה אני לא בטוח, בוא נראה, עשיתי enter, יש מצב שיש נקודה שם באמצע, לא, הוא זיהה לי, בוא נראה אם הוא מצליח להתקין. אני בינתיים מעתיק לכם את הפקודה הזאת. No match was found. אוקיי, לא, תהיתי איך שכותבים את זה, כמובן. לא תהיתי. בוא נראה שנייה אחת. בוא נראה אם הצלחתי. קונקט. לא, אין לי זה שנייה, אז אני אתקן פה את הזה. שנייה אחת. אוקיי, אני רושם לכם את זה עכשיו בצ'אט. האינטרנט שלי מאוד איטי היום משהו. אוקיי. אז מסתבר שקודם כל אני צריך להריץ את הפקודה הזאת, שולח לכם. הרבה זמן לא עשיתי את זה, כמו שאתם מבינים. צ'אט, קחו, זה. אז קודם כל אני צריך להתקין את פאור של גט, שזה בעצם איזשהו מודול חדש של התקנה של מודלים, כי בעצם ברגע שעברו לעננים התחילו בעצם לעבוד עם כל מיני ורז'נים חדשים, ובעצם צריך את הריפזיטור הזה של WGET. אין לו גישה לאינטרנט לבן אדם. אני אסדר לו גישה לאינטרנט, מסכן שלי. זהו, עכשיו יהיה לך גישה לאינטרנט.
אז צריך להתקין את המודל הזה, ואחרי זה צריך בעצם להתקין את המודל השני שאני צעקתי בשם שלו, שזה נקרא Exchange Online Management. הנה, ועכשיו החיבור לאינטרנט הוא הצליח אצלי. אתם מתקינים אצלכם? אני ממליץ לכם להתקין. מקסימום אני אתן לכם שם משתמש וסיסמה לרישוי שלי, שתוכלו להתחבר כדי לבדוק דברים. אתם לא רוצים? אם כן, זה יהיה רק הדגמות, אין לי בעיה. אני שואל בכנות. איציק, אתה מיוט. סליחה. אפשר נראה לי לראות את מה שאתה מבצע, נראה לי הרבה יותר... כן, יותר פרקט. סבבה, אין בעיה. כי אין לנו את האזור, ועכשיו להתחבר... לא יודע, בכיף, אני שואל, שואלתי בכנות. תודה, אבל על הרצון. אוקיי, אז עכשיו התקנתי את ה-WGET, אני אתקין את מודול אקסצ'יינג' אונליין מנג'מנט, משהו לא מצא לי אותו, לכן, פספסתי שם איזה מילה. ביחד נסוגר את החלום. אוקיי, עול. ואני אתקין עוד מודל שנקרא AZ. AZ זה בעצם מודל שיתקין לי את כל מה שקשור לאז'ור, ויש מלא דברים כאלה. יפה, אז אני אתקין גם את, את זה, אינסטול. install module AZ. זה ייקח שנייה או שניים. ועול. ותראו עכשיו כמה מודלים זה יתקין לי. מה זה כיף, זה ממך. היום שאלתי אם מותר לי להתקין בעבודה הייפרווי, אמרו לי לא. עכשיו נמצא במערכת מוקשחת, גמרנו המשחקים. כן, זה. אז מה, אז איך, אז איך? לא יודע, אני אראה, תעשה דברים בוויסנטר, לא יודע, אני אראה, אני עוד לומד את זה, אתה יודע כמה מגבלות יש עליי, היום אמרתי, רגע, אני יכול לחבר מסך למחשב הזה, עשו לי לא, מסך. מה זה, הגנת מידע? פתחת מידע? אני לא מתעסק את זה, אמרו לי, אסור לי חבר, אסור, אמרו, זהו. אתם יודעים לך להסתובב שם בכל מיני מקומות, או שאתה... אני כרגע מסתובב במקום אחד. אני כרגע מסתובב במקום אחד, אין לי צורך להסתובב. שם זה לא מעניין, תכלס. אני מה להסתובב, מה אני אעשה? אני... אני לא טכנאי שטח. אתה אחד מהמקומות הכי מסקרנים לאיראנים שם, אתה מבין? לא, דיבר איתי. לא שמעתי, איפה אתה עובד עכשיו? דיבר איתי מוסטפה, בן אס. שמע איראנים, הוא התעורר. כן, נו, איפה הוא עובד? הוא עובד באלביט. אה, באלביט. בנתניה? לא. לא, במטס. נשאר לאלביט שם? נתניה זה רק חניון שם, זה לא... אפשר ביטחונות? רק חניון. כמו שתי בניינים של חניון ובניין אחד לעבודה. כן. אבל ראית, הם בנו עוד בניין עכשיו. בנתניה?
לא נראה שזה של אלביט. מה? אני לא חושב שזה של אלביט בנתניה, הבניין הנוסף. זה שמול יוחננוף שם? אני חושב שכן, כן. לפי המראה והסגירות שם, נראה לי שכן. מה, זה גם חניה שם, לא? לא, לא, מספיק חניה. עכשיו אנחנו נשמעים כמו איראנים, זה לא מתקן, זה חניון. תראו לי, שמתם לב שצילמו שם את הדיר התת-קרקעי שם של המלאטים? שמתם לב שם שהכל דמוי המלאטים הישראלים אחד לאחד, זאת אומרת... כן, אני ראיתי את זה בטיקטוק. יש פה איזה ישראלי, איזה איראני שמסתובב שם באלביט ומעתיק, רגע, זה התחיל מתי שאתה התחלת לעבוד שם, לא? כן, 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 אני, זה אני. זה הוא שלא ברך. עכשיו תצטרך את כל מה להסתכל לאחור כשאתה הולך לשבוע פה, מה לעשות. נכון. אני, היה תקופה שעבדתי במשרד הביטחון. אמרו לנו כל בוקר להסתכל מתחת לרכב, אם יצמידו לנו מטען. באמת. זו הסיבה שבאלביט כולם עושים שם על קורקינטים ולא במכוניות. כן, כן. אם המטען על קורקינט הוא קטן. מה כבר יפה. קיצר, אתם רואים כמה זה מתקין וכמה פה וכמה שם, זה מלא דברים. ה-AZ זה מתקין את כל מה שקשור ל... אני רוצה קצת לעקוב אחריך, קצת זה לא הולך. אני רוצה את זה מקסים יותר מאוחר. בלי לחץ. מה שנקרא, דיברנו על העבר, עכשיו אנחנו מדברים על העתיד. סתם. שוב, אני באמת חושב שזה לא נושא יותר מדי מסובך פאור של באז'ור, אני אראה לכם גם איך לעשות אוטומציה באמצעות אז'ור, שזה החלק היותר מגניב לדעתי. ובטח בהמשך אתם תלמדו אז'ור מתישהו בחיים שלכם. אין מה לעשות, זה נכנס חזק עכשיו, עוד מעט יהיה להם דאטה סנטר פה בארץ, ואז בכלל לאט לאט חברות, גם הגדולות יעברו לאט לאט לשם. וואו, יש מלא. יש מלא. תראו כמה, איך כולנו עברנו ל-365. בשנייה. בטח, זה חוסך בן אדם. חוסך כאב ראש. אם היה דבר שבאמת עצבן בחיים האלה, זה שרתי דואר. אני לא מבין איך הם מוכנים, איך הם לא לוקחים כל כך בעד כסף על שרת דואר. זה הדבר שהכי מתקלקל. טוב, נראה, אם זה ייקח עוד מלא זמן, אני רוצה אתכם להפסקה. בואו נצא להפסקה. מתקין כבר איזה 7 דקות. אז בואו נצא להפסקה. 15 minutes. היה לי איזה תומך גאון שאמר לי למחוק את כל ה... היה לי איזה תקלה במחשב, אז הוא אמר לי למחוק את כל הבראוזר היסטורי, מאז אין לי שום דבר בחיים האלה. תהנו. תודה.
טוב, שומעת? רגע, שנייה, אני אסכם.
איזה אורחים הגיעו לנו. הייתי כל הזמן, רק בשקט. בטח. היי, אסקי. היי, סדרת בסוף היום? לא, לא, הוא לא נותן לי, יש שם סדר פעולות, אפילו פעולה ראשונה, להעתיק רק את הקובץ, הוא נעול, ואני לא מצליח לשחרר אותו. יום ראשון אני אשב איתך. תודה, אני אראה לך. אסי, מה נשמע? אולי את האלמנינים. איציק אביבי, לא. מי זה? איציק אביבי. היי, איציק, מה נשמע? בסדר, אח שלהם, מה איתך? עולה קצי מצוין, איך אצלך? מעולה. איך אני בסדר אצלך, הכל בסדר? כן. סך הכל בסדר. נו, מעולה. שי. כן, איציק. סליחה, אני מצטער שאני מעלה כאן את זה, אבל שאלה לי אליך, יש את הטופס לבינה הזה, המאפן הזה? הרשאות לבינה? כן. שלנו או בכלל? זה שלכם, אבל אנחנו משתמשים בזה. ואני לא רוצה שזה יעבור דרך המחשוב. אני יודע את הבעיה, אבל אני אסביר לך, זה מערכת אחת שהיא נכתבה לפני 20 שנה. ואנחנו לא יכולים לדלג על השלב, אנחנו לא יכולים לעשות if else, אם זה מחוז מרכז, אז לדלג על השלב, על היחידת מחשב, אתה מבין? אני יודע שזה מטריד אותך. המערכת הזו היא נכתבה בפריימוורק אחד ודוטנט, כאילו יש לנו יכולת טכנית, אבל אנחנו לא רוצים לגעת ולא יכולים לגעת במערכת שנכתבה לפני 20 שנה. כל המערכת הזו צריך לכתוב אותה מההתחלה, ולעשות אותו דינמית, חכמה יותר. ושם לשאול באמת האם זה בהתאם למחוז. ולא נותנים לי, לא נותנים לנו את האפשרות הזו אפילו לגעת בישנה, אומרים לא, ישנה, אל תיקחו, זהו. אל תבזבזו 5 דקות אפילו, אתה מבין? אני יודע שזה מטריד אותך. סתם זה מפריע, זה סתם... אני יודע, זה סתם פעולה שאתה עושה. אבל שאר המחוזות, אני יודע, אבל שאר המחוזות, כן, זה עובד ככה, זה התהליך. זה רק אצלכם אתה רוצה לדלג על השלב הזה. אני לא יודע גם... לא בין 20 שנה בכללית? יותר מדי זמן, אני יכול להגיד לך שבכל מחוז וכל זה, האישור הוא, מחשוב בכלל אפילו אמור להתעסק עם זה, הוא כאילו, זה עובר ישירות, כאילו, הם סתם גוף מעבר, אני אפילו לא קורא מה כתוב, לוחץ חצי שוב. כן, אני יודע, זה די מפורט. זה נראה לי כולם מבצעים את זה, כי אף אחד לא יעצור. יגיע הזמן, אנחנו נכתוב את כל המערכת מההתחלה, ואז יהיה דינם, כן. אוקיי, טוב. בינתיים, זה בירוקרטיה. אוקיי, בנימה אופטימית זאת, קודם כל ברוכים הבאים כל מי שלא היה איתנו במחצית בתחילת השיעור. אז אני בעצם התקנתי מודלים שקשורים לאז'ור, כל פקודה שקשורה לאז'ור מתחילה ב-AZ. זה קטע כזה, לא נכנס עכשיו לסינטקס המדויק, אבל אפשר לראות שזה הוסיף לי 4,500 פקודות בעצם. אוקיי? כי יש המון דברים, זה אז'ור, זה מפלצת כמו שאמרתי, ויש עוד מודל שנקרא MSOL, שהוא מוסיף עוד איזה 1,000 פקודות. בקיצור, לא ניכנס ממש לעולם הזה, אבל רק רציתי לראות לכם כמה זה. המודול Exchange Online לא הוסיף לי הרבה פקודות, כי מה שקורה זה שאם אני אעשה עכשיו את הפקודה Connect, Connect Exchange Online, Enter, אוקיי? הוא ייבא לי בשלב הראשוני פקודות משם, אוקיי? ואז שנייה בואו נראה שהוא הקפיץ לי את החלון. הוא לא יכול להקפיץ לי חלון. אז אני אעשה את זה שנייה אצלי, בסדר? פשוט רציתי לראות לכם את זה מאפס. את ההתקנות ועניינים, שגם יהיה מתועד כהקלטה. אתם צריכים להבין, יש משמעות להקלטה מבחינתי. זאת אומרת, זה שאני בא ומערך לסדר פעולות, זה גם מוקלט, אז בגלל זה אני שנייה מתאמץ לזה. אגב, כמה זמן נשאר לנו גישה לזה? מה? לכמה זמן נשאר לנו גישה להקלטות האלה? לדעתי, for life. כן, יפה, שלא יבטלו לנו את החשבונות. כי רק אז, בצורה כזאת... זה שאלה שאתם יכולים לשאול, את המכללה. כן, את המכללה, אבל בקבוצת וואטסאפ, פטלי.
כאילו הוא לא צריך עכשיו איזה מייל מפוצץ בעניינים, זה טלי יודעת לענות. שנייה, אם זה להתחבר. מחשב עייף היום. זה לא עובד, נעשה פה. כן, מה עשיתי זה? בואו נראה מה יעבוד לי קודם. פור של שבע עייף, זה למה אני רוצה לפרמט על המחשב הזה. רוצה אם נעשה את זה, 500 שקל פלוס מים. אה? רוצה אם נעשה לך את זה, 500 שקל פלוס מים. אני חושב קונקט נכון. לא הקשיב. 500 שקל זה תעריף זול תכלס, אסי. כן. חייב להודות, תעריף זול. אני לוקח 700. אתה יכול להרוויח 200. בדרך. תבקש 700, תן לאסי ב-500. בלי לעשות כלום. למה אתה לא פתל את ה-USC אצלך, טל? אני לא מסוגל, מנטלית. אתה לא מסוגל? לבטל את ה-USC. USC. הנה, זה נפתח, נו, איזה סרטון, זה נפתח פה. זה למה. אני לא מבין למה זה לא עובד. במסך אחר, אתם הסתרתם לי את זה. נו, אנחנו לא רואים את המסך. שנייה אחת. כן, זה במסך השני. רגע, אני שנייה אשר את זה באפליקציה, ואז אתם תראו שזה... לא משנה, זה עושה את האותנטיקציה של 365, כאילו, את היוזרניים, זהו, הוא רוצה את זה בוויבי פשוט, זה תאריך שלוקח שנייה, ואתם רואים, עכשיו הוא מוריד לי את הפקולות, ראיתם? אתם רואים את זה? הוא מוריד לי את הפקולות בעצם. ועכשיו אני אעשה... get command, okay, module, exchange, exchange, okay, בואו נעשה ככה, ואני אעשה pipeline measure, כמה פקודות זה? עדיין. סתם אני אותי, get command, נניח get mailbox, get mailbox, okay, מעניין אותי איזה מודל הוא, יפה, אז הוא לא במודל, הוא בסשן בעצם, זה למה אני לא מקבל את הפקודות כמדידה, אבל בעצם הוא מוריד לי את הפקודות, ככה אני גם מעודכן. תמיד יש פה את ה-get mailbox, זה כבר לא get mailbox, זה get exm, O-M, שזה exchange online module, exchange online mailbox. זה ה... הם חיים בסרט שמישהו ישתמש בפקודות האלה, אני לא יודע, אני עד היום עושה get mailbox. אז אם אני אעשה עכשיו get mailbox, אוקיי, אני מקבל בעצם את כל המיילבוקסים שנמצאים אצלי ב-365, ובעצם אני כרגע מתנהל מול 365 בפאוורשל, אוקיי? זאת אומרת, אם אני אעשה עכשיו get command, אוקיי, ואני אעשה mail, אוקיי? אז אתם רואים, יש לי פה מלא פקודות, אני יכול לעשות מפה שמתעסק באקצ'יינג'ים, set mailbox permission, ולעשות דליקציה של תיבות, ואני יכול, אני אתן לכם דוגמה למשהו שאני עשיתי לאחרונה, סבבה? ביטלתי לכולם את הפופ. מכירים את הפופ? פופ 3? כן. אוקיי. אז לדוגמה, יצא המלצה של מייקרוסופט לזה שזה איזשהו פגם הבטחתי, אוקיי? כן, כי ה-TCP שלו על הפנים. כן. על הפורטים שלו. זה איזשהו פגם הבטחתי ועניינים ופה ושם. עכשיו, בגדול, אפשר לבטל את זה דרך... אפשר לבטל את זה דרך הממשק. לדוגמה, אם אני אלך עכשיו ל-users, active users, ואני אבחר פה נניח איזשהו user, נניח את... אופיס, ואלך פה ל... תכף אני צריך להיכנס ל-exchange. קיצר, יש אפשרות לעשות את זה בגוי, אבל כמו שכבר דיברנו על זה, אם אני עכשיו
אני אפילו לא זוכר את הפקודה. אם אני עכשיו אעשה get mailbox, אוקיי, pipeline, set mailbox, פופ, לא זוכר אפילו איך set mailbox, זה אמור להיות attribute, אבל אני לא זוכר כבר, set mailbox, ופשוט לבטל, אתם רוצים לחפש את זה שנייה בגוגל, power של, אני לא זוכר את הפקודה ואין לי כוח לחפש איתה מדי, פופ, שלוש, disable. enable disable, ובואו נסתכל שנייה מהפקודה, set cast mailbox, pop enabled, זה. עכשיו, באיזה מודל זה מעניין אותי cast mailbox? set cast mailbox, בואו נסתכל שנייה, זה ב-exchange, PowerShell, יופי, מעולה, אז אני לא צריך יותר מדי, אז set cas mailbox, אני לא צריך identity, ואיך הם קראו לזה? pop enabled, pop enabled, dollar false, dollar false, ולדעתי בסוף יש איזה false קטן, IMP גם false, יאללה, בואו נבטל גם את ה-IMP. אופס. IMP גם false ו-enter וזהו, ביטלתי לכולם את הפופ ואת ה-IMP. ככה, זה שנייה. פשוט בתיאוריה, בואו נראה את זה קורה. יפה, וזהו, לכולם זה מבוטל. וחסכתי עצמי הבטחת מידע. אוקיי, אז בעצם גם אנחנו כאדמיניסטרטורים, עדיף לנו, תקשיבו, גם get mailbox database, לדעתי, get mailbox, get database, לדעתי זה עובד, data... לא, הוא לא ייתן לי get database, דה... עדיף לך לעשות DATA P ואז, הנה P ואז את הטאב? לא, זהו, אין, אין בכלל, אין בכלל. לא משנה, מה שאני מנסה להגיד זה שיש פה המון דברים, המון כלים, כמובן שדאגים ודברים כאלה מאחורי הכלים הזה אנחנו לא חשופים עליהם, אבל יש המון דברים שאפשר לעשות באמצעות PowerShell שהם הרבה יותר נוחים. אני עכשיו בעבודה החדשה לדוגמה, קיבלתי... 365 עם 1500 תיבות, אתם מבינים שאני לא אעבור אחד אחד כדי זה, ואם אני עושה את הפקודה הזאת, אני מבטא לכולם ככה את הדבר הזה, או קובע איזושהי מדיניות ככה, או עושה באמת הרבה דברים, אפשר להוציא רשימות תפוצה, ואפשר לבדוק גדלים של תיבות, אוקיי? כי אמרתי, get mailbox, אני רואה את הגודל של התיבה, אוקיי, אפשר לראות גדלים של תיבות, הנה, פה רושם את הדאטאבייס, אתם רואים, יש לי ממש, הם בזורים לי, יש לי כל אחד על דאטאבייס אחר, שזה רק מראה את הרידנדנסי של הדבר הזה, הוא מראה לי תיבות, הוא מראה לי את הגדלים שלהם, את הקוורטוס, ובאמת אני יכול גם לאסוף מידע, גם להגדיר פעולות, גם זה. מה שאני רוצה להגיד זה שאם אני אעשה connect AZ account, אוקיי, שימו לב, עכשיו אנחנו ב-exchange online, עכשיו נתחבר ל-AZ account. AZ account מאפשר לי לנהל זהויות, Azure Active Directory, אוקיי, בעצם כל פקודה שמתחברת לאיזשהו שירות באזור מתחילה ב-connect כלשהו, כמובן שעוד פעם זה קפץ לי לכאן, שנייה אני אאשר את זה, יפה, זה אושר, יפה, ועכשיו אני מחובר בעצם לאז'ור, מבחינת אז'ור Active Directory, אני לא מחובר, אני מחובר ליותר מזה, כי אני יותר גבוה מזה, אבל אני מחובר לאז'ור, אוקיי, ואם אני אעשה עכשיו get az ad נניח user, אוקיי, שזו אותה פקודה כמו get ad user, רק במקום ad אני מקבל az, ש az זה בעצם אזור, אזור, אוקיי?
ועכשיו אני אוכל לראות את כל המשתמשים שיש לי באז'ור, ואותה מניפולציות שאני עשיתי דקה לפני באקטיב דירקטורי, באון פרם, אני יכול לעשות פה set AZAD user, גם קומפיוטר יש לי אפשרויות בתיאוריה. הנה, ואתם רואים, יש לי פה בעצם את כל המשתמשים שלי כרגע באז'ור אקטיב דירקטורי, ואני יכול לעשות פה מניפולציות מכאן הדודה חדשה. זהו, מבחינתי הדגמתי לכם את הדבר הזה, קונספטואלית רציתי שתראו את זה, לא להיכנס יותר מדי לעומק. אני תמיד מסביר לחבר'ה כשאני מדבר על ענן ובטח על ה-365 ובטח על הז'ור, זה בדיוק כמו שהיה לנו שרתים מקומיים שלנו, רק שהם עכשיו מוצאים קצת אחרת, הם הפכו להיות סס מאשר זה, והם הורידו מאיתנו כאב ראש. אוקיי, פעם היית צריך 10 אנשים לנהל בתאגיד גלובלי שרתי דואר, עכשיו אתה צריך 2. מדהים, לא? וזה בדיוק העניין. אבל עדיין הכלים נשארו אותם כלים. אז זה בעצם, סגרנו את הפינה הזאת, זה אחד. הדבר השני שאני רוצה להראות לכם, שהוא דבר מגניב יותר, זה ניהול תהליכי אוטומציה באמצעות סקריפטים באז'ור, שזה מגניב. אז בואו נדבר על זה שנייה. זה. אני נכנס לפורטל.azure.com. אוקיי, זה האתר שאני נכנסתי אליו. חשוב לי להגיד, אני נכנס לזה כי אני רשום לשירותים האלה. יש לי חשבון פעיל באז'ור, אני משלם כסף על כל השירותים האלה. אני בגדול מקבל כסף לניסויים, כי יש לי הסמכה של מדריך מייקרוסופט מוסמך, אז יש לי איזשהו סכום כסף כזה שמותר להשתמש כדי להדגים דברים. אבל אם אתם רוצים תרשמו, אני לא מסביר על תהליך הרשמה כרגע, לא מסביר על הפורטל, לא מסביר על... כמה עולה לך אבל חודשית? אני מקבל $100 חינם. אוקיי, אבל כמה עולה לי בערך, אם אני ארצה? זה בתוכנית pay as you go. זאת אומרת, השתמשת במשהו, אתה משלם עליו. קמת שרת, אתה משלם עליו. כאילו, זה pay as you go. ולא ניכנס יותר מדי לתוכניות, אבל בגדול אתה משלם פר שעה, פר משאב שהתקנת. זאת אומרת, כל משאב יש לו איזה עלות מסוימת. כן, כמובן. כמו שרתים. כן, ניקח דוגמה, העלית מכונה וירטואלית עם 8 ג'יגאבייט זיכרון, הארד דיסק של 120 ושתי וארבעה מאבדים נניח, אז היא עולה משהו כמו 70 סנט לשעה. וואלה. אוקיי, ואתה משלם פר כמה זמן היא הייתה באוויר, כפול כמה היא עולה. הבנתי. לדוגמה, אבל יש המון שירותים, המון שירותים. נניח היום הקמתי כניסוי, הקמתי Azure Active Directory, הקמתי Active Directory, רגיל, כמו שאנחנו מכירים, רק בלי שרת, שירות חדש שהם הוציאו, אני עושה עליו ניסויים עכשיו, כדי ללמוד אותו, אז הקמתי את זה, סתם, בשביל הקטע. יפה. אני רוצה להראות לכם משהו שנקרא Automation, אוקיי? Azure Automation. בעצם, בואו אני אתן קצת רגע. לדעתי יש לי, אבל אני צריך את המצגות החדשות. שנייה, תנו לראות אם יש לי את המצגות החדשות. במצגות החדשות כבר הראו את זה. נכנס לתוכנית הלימודים. לא, אין לי את המצגות החדשות. זה בלפטופ. אוקיי, אז בעצם יש משהו שנקרא Azure Automation. מה זה בעצם? אז אמרנו, אז'ור זה ענן, והענן הזה יש לו אפשרות לייצר תהליכי אוטומציה מתוך הענן גם לענן בעצמו, לדוגמה ל-365, לדוגמה לשרתים באמת שזה, אבל אנחנו נתמקד להם ב-365, והוא יכול לבצע תהליכי אוטומציה גם כלפי השרתים שיש לנו on-prem. אוקיי? בתנאי שכמובן מספקים לו גישה בנושא הבטחת מידע, וזה כבר שיקול של כל ארגון כלפי הסיכונים של עצמו. אבל בואו נדבר שנייה על אוטומציה ב-365. אני אצור שנייה חשבון אוטומציה חדש. באופן כללי, תדעו, שירותים שמקבלים מאז'ור, הם נקראים חשבונות. אני עכשיו רוצה לצרוך שירות של אוטומציה מתוך ענן, אני אצור
automation account, שהוא יכיל בתוכו את השירות הזה. אם אני ארצה שירותי storage לדוגמה, אני אצור storage account. זה פשוט דרך ביטוי. יפה, אני אצור זה, test, סליחה, אסור לי, test auto. אוטו, הפוך, אוטו, יפה, enter name, account, לצורך העניין, test it out, אני חייב שם ייחודי, לא נכנס אליו, זה region, אני אבחר, region זה בעצם באיזה data center הדבר הזה יוחסן, אני בעצם בוחר את West Europe, זה ה... הדיפולט שלי והדגמות. כל השאר לא מעניין, לא מעניין, לא ניכנס לזה יותר מדי, ואני אעשה create, ייקח לו שנייה להיווצר. בסדר, כרגע זה בתהליך של היווצרות הדבר הזה, הדבר כזה לא לוקח לו יותר מדי זמן, go to resource, אני בעצם הולך למה שיצרתי, יפה, ופה יש לי מלא אבו ג'רס. בואו נדבר על האבו ג'רס הזה, נורא זריז. עד כאן אתם איתי, זאת אומרת, איבדתם אותי או שאתם בסדר? מרדים, אבל זרמים. בסדר גם. זה דברים שאתם לא מכירים, אני יודע, זה איזושהי חשיפה, בסדר? אולי יום אחד זה יבוא לכם בראש, תקשיבו, אפשר לעשות את זה ככה. זאת אומרת, אני מבין את ה... מי כמוני יודע שמה שאתה לא משתמש בו, מה אתה, למה ללמוד אותו, אבל זה שזה יהיה לכם זה, כי זה ללמוד משהו. אבל אמרת או שפספר, או שעדיין לא אמרת, מה איזה שירותים של אוטומציה, מה, לדוגמה, תן דוגמה. אני עכשיו אתן, תכף, ממש תכף. אוקיי. שנייה אחת. נדלקת השאלה. משהו חדש, לא מעניין, אבל מעניין. מה, תתקינו עכשיו לירושלים? לא, רחוק. עזור. הלוואי. ויקה יאשר. קודם כל שאין לנו גישה למשהו, אין לנו גישה לכלום, איציק. וזה עוד 10 שנים יהיה כך. אתם קניתם שיירפוינט משלכם. מה אתם צריכים יותר מזה? תוסיפו עזור, ויאללה, תרוצו עם זה. רק לשאר יש גישה לזה. אוקיי. אז בואו נדבר על זה שנייה. אנחנו בעצם, בכלי הזה, אנחנו רוצים ליצור תהליכי אוטומציה. תהליך אוטומציה יש לו שתי אפשרויות. או שהוא קורה באמצעות סקריפט של פאוורשל, או שהוא קורה באמצעות סקריפט של פייתון. אוקיי, זה שני השפות סקריפטים שהמערכת הזאת מכירה. ובעצם, אם אני אלך פה... לרנבוקס, אוקיי? רנבוקס זה בעצם כמו להגיד, זה המקום שבו מוכסן לי הסקריפט, אוקיי? נניח עכשיו אני אעשה create a runbook, אוקיי? אני אקרא לו נניח get all mailbox, אני לדעתי אפילו יכול להם רווחים, get all, לא, אני לא יכול להם רווחים, get mailbox, send to mail, סתם אני אומר, ואני בוחר בעצם סוג של או PowerShell או Python, אוקיי, אני בעצם בוחר איזשהו סוג, אני אבחר את PowerShell, runtime, אני בוחר PowerShell 5.1, יפה, ואני יכול להוסיף איזשהו description. הרנבוק, שוב אני מדגיש, זה המקום שבו מאוחסן הסקריפט. אתם רואים? נוצר לי דבר כזה. בעצם פה זה כמו IAC, אני כותב סקריפט. אז בואו נכתוב איזשהו סקריפט פשוט, get mailbox. סליחה, קודם כל, connect. connect, exchange. יפה, connect, exchange. עכשיו מה חסר לי? חסר לי מודול שנקרא Exchange Online, אתם רואים את זה? אין לי פה מודול כזה. פה בצד שמאל יש לי את המודלים, יש לי פה מודל שנקרא Exchange Online,
לא. לא. אז מה עושים במקרה כזה? לא נראה לכם, שנייה אני אעשה פה סייב. אני יכול לטעון בעצם מודל. אני יכול ללכת פה למודלים, אתם רואים יש לי פה מודלים למטה. יפה, ואני יכול לעשות add module. ואני יכול בעצם ללכת לגלריה ולעשות exchange online, exchange. בוא נראה מה זה נמצא לי ככה, exchange online management לדוגמה, ואני אעשה select, ואני אבחר שהוא ייתן ל-5.1 כי זה הוורז'ן שאני משתמש, אני אעשה import, וכרגע טענתי את המודל הזה כמו שהייתי טוען לפאוורשל. אנחנו כבר מכירים מה זה מודלים. אז אני אחזור לרנבוק שלי, ואכנס פה, ואעשה edit, וחזרתי לערוך אותו, ואני אעשה עכשיו tab, בואו נראה אם זה טען לי את המודל רק. מייקרוסופט. הוא עדיין טוען, הוא התחיל את הטעינה, הוא לא סיים אותה. לא, אימפורט, אימפורט. לא, זה סטאוטד. נכון. נכון, הוא עדיין טוב. אז בינתיים אני אכתוב את זה אצלי. קונקט. קונקט. אקסצ'יינג'. טוב, אין לי את המודל הזה. אני אצטרך שנייה את, את חברנו הטוב Visual Studio Code, כי שם יש את המודל הזה. למה? באיזה משתמש? PowerShell. אני בפרוטולס, אני לא רוצה פרוטולס. יפה. קונקט אקסצ'יינג' אונליין. עכשיו אני צריך להגדיר לו איזשהו זהות, נכון? יפה. אז איך אני אגדיר לו זהות? איך הוא ידע להתחבר לאקצ'יינג' הנכון? להזדהות אתה צריך איכשהו להזדהות. אימפרסוניישן, משהו. אז בואו נראה לכם. יש לי בעצם, עוד פעם אני אצא שנייה, כי בכל מקרה נראה לי לא נערוך את זה יותר מדי. יש לי פה, אתם רואים למטה ב-shared resource, יש לי credentials. אוקיי? add credential, אוקיי, לצורך העניין אני יכול לעשות פה credential כאן, username, בעצם tal, strudel, tal is pc.com, זה ה-username שלי, אני מכניס את ה-username, create, לא, אז אתה צריך לתת את ה-name, ואז הוא יקפיץ לך חלון של הזדהות. הוא לא יקפיץ לי, לא, אני רוצה תהליך אוטומטי. אוקיי. אז אבל איך, אתה תמסור סיסמה? נתתי סיסמה, זה שמור בקרדנשלס. סליחה, אני צריך פה ואדיט. יפה, ועכשיו פתאום יש לי פה את זה. אתם רואים? אני בעצם יש לי את ה-credentials, get automation ps credential name tal is pc. אז את זה בעצם אני הולך לקחת את זה, ואני הולך להכניס את זה שנייה. אז לצורך העניין cred שווה זה, ופה ב-connected exchange online אני אעשה לו credentials. נו, מה עכשיו אתה עושה? credentials, ואני אגיד לו דולר קרד. אוקיי?
יפה. ואז מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לעשות get mailbox. בוא ניקח את החדש, get mailbox pipe to convert. כן. convert to CSV נניח. אוקיי. ונכניס את כל הדבר הזה לדולר מיילבוקס. דולר מיילבוקס. אתם הבנתם מה אני עושה? אני שנייה בונה איזשהו סקריפט כי אני רוצה שהוא ישלח לי מייל. שנייה אחת, אני שולף אצלי בצד השני. הלו, לא אצלם. ואני אגיד לו פשוט, send, send את mailbox, send mail message, נכון? סליחה, send mail message, ואני אגיד from tal is pc tal strudel tal is pc.com. שנייה, כלבה משגעת אותי, אני איתכם. טו טל איז, בואו נעשה את זה INT, בסדר? שלא תגידו INT, שטרודל טל איז pc.com. יש לי תיבה כזאת, ואני אעשה שנייה סובג'קט. סובג'קט weekly weekly mailbox נניח, ובמסאג' סליחה, בבודי בודי, שזה בעצם הנושא, זה תוכן, אני בעצם, כן, בודי זה בעצם התוכן, כמובן לא הנושא, אני אגיד לו בעצם שהוא יראה לי את מיילבוקס, את מיילבוקס, בוא נראה אם זה יעבוד. עכשיו זה בעצם הסקריפט הקטן שכתבתי כדי לנסות להדגים. שנייה אחת, אז אני אעשה פה, קונטרול V. יפה. ואני צריך להגדיר SMTP server. כן. שכחתי SMTP server. זה הבעיה עם זה, קשה לו כסביבה לכתיבה, אז אני שנייה אעשה פה SMTP server, ו-SMTP server שלי הולך להיות בעצם אג'ור, זאת אומרת הולך להיות ה-365 שלי, אני שנייה אעתיק את הפרטים שלו, מפה זה ב-settings, settings, domain, חכו שנייה, תלבה קשה לי, ב-DNS, ויש לי פה את השרת עצמו, ואני אכנס את הרקה. SS1 זה כאן. יפה. בוא נעשה. מה אתם אומרים, יצליח? אמור, וזה יפה. יאללה, סטארט. בוא נראה. ככה אני יכול לראות את זה. בכל שנייה נפתח את זה. בדיוק זה נופל. לוקח לו זמן. כן.
שאל, ראית מה שלחתי לך בצ'אט? נכון, הנה. אוקיי, ראיתי. אז יופי, הסתכלתי, זה נראה למה שראיתי. כן, תשנה את הסינטקס לדעתי למה שנוח לך וזה אמור לעבוד. איפה מריצים את הסקריפט? מה זה של... זה סקריפט של פאוורשל. אבל זה מותר לכם לדבר עם עצמכם בצ'אט? אני צריך לחסום את זה. וואו, נראה, זה מאמין, טוב. כי אני מצאתי תהליך אחר, אני רואה לך. טל, אתה מכיר פקודה בזה, בפאוורשל, להעביר קובץ של OST למקום אחר? לדיסק השיח אחר? של OST? כן. OST זה OST, למי אכפת? זה סתם קובץ. כן, אבל הוא... נשאר, אין לו מקום. הוא מסונכן מול שרת, וקשה מאוד להעביר אותו לכונן אחר. כל עוד האוטלוק סגור שהוא עובר. לא, הוא לא נותן, לא. לא, אי אפשר. לא, אז תסגור גם את הסרוויס של האוטלוק. סגרתי, סגרתי הכל. אני לא מבין מה נועל אותו, למה הוא נועל. בוא נשתרשע, שנייה. אפ, דאטה. תמחקו את הקובץ הזה וזהו, OST אפשר למחוק. למחוק ואז לסנכרן עוד פעם מול שרת? בוא נראה, לוקל. לוקל, כן, Outlook. או מייקרוסופט. מייקרוסופט, Outlook. מוחק אותו, יוצר אותו מחדש, מסתנכרן. כן, והוא זה... אנחנו לא רוצים אבל שישמור אותו ב-C, אנחנו רוצים שישמור אותו בפטיש אחר. שנייה, אני סוגר פה את Outlook. אוקיי, מייקרוסופט. אני צריך מייקרוסופט, Outlook. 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 הנה למטה, למטה טיפה. יש פוסטי, יופי. עכשיו, אם אתה תעתיק אותו לקונן אחר... יודע מה, בוא, אפילו אני רק אנסה לשנות אותו שם. שזה כמו להעתיק אותו. עכשיו נתן לי, ברגע שעוד לא סגור. זה הגדול אבל יותר, מה לעשות, לא? יש לך עוד אחד למעלה. יש לי שתי חשבונות. כן, אז אני רואה שאצלך נותן, כי לא נותן. כן, אבל השאלה אם אתה מעביר את ה-OST, אתה לא צריך לשנות את זה איפשהו בהגדרות ברג'סטרי וב... מה פתאום? בטח אתה צריך. לא, אם אתה משנה לו מיקום, הוא צריך. אתה יכול למחוק את כל הפרופיל? כן. זה הקים אותו מחדש, זה הכל. אני יודע, אבל אין לו מקום בקונן C, ואנחנו רוצים להעביר את זה שזה לא יש... אבל אז תוך כדי זה שאתה מקים אותו מחדש, אתה נותן לו נתיב פה לקונן אחר. לא, הוא אוטומטי יותר לך אותו, נו. איפה הוא אוטומטי? בקונן C עוד פעם? ב-C, כן. למה, מה בעיה בקונן C? אני לא רוצה שיהיה ב-C. רוצה שיהיה בקונן... כי אין לי מקום ב-C. אתה רוצה, אז אתה חייב לשנות את כל האפדאטה שיפנה לקונן אחר. יש אופציה כזאת, זה באמת... להעתיק את הקובץ ולנתב אותו. שי, כמה גודל של הדיסק שלך שם על המה? לא יודע, 100 ג'יגה, אבל הוא כבר אפס מקום. והקובץ הזה 10 ג'יגה תופס. נו, אז אולי אני שומר איתך אותו ל-256. אבל אז צריך את כל המערכת הפעלה, את הכל... לא, אני עושה גוסט. אני עושה גוסט. כן? מ-C ל-C, מגדיל אותו וזהו, מחליף אותו. תשימו דיסק יותר גדול, בטח. לא, אבל יש לי מחשב חדש, אין לי זמן לעבור למחשב חדש. טוב, יש לי בעיה שהמשתמש מופעל לו MFA, הוא לא אוהב MFA, אז הוא לוקח משתמש אחר שכאילו אין לו MFA. אני אעזור לעבודה כי אני חולה קצת בבית. בסדר, תרגיש טוב, לא נורא, לא נורא. אני אשדר קצת הכונן. תודה, תודה רבה. אוקיי, אז בואו נחליף פה את הקרדנשיאלס. את קרדנצ'לס, את קרדנצ'לס, טסט 15, שתו דלתה, איז, פיסי, מקום, ו... הוא רשם לי דרך אגב את השגיאה, לא יודע אם שמתם לב, הוא רשם לי שזאת הבעיה. כאילו, זה למה עשיתי את הטסט הזה. נחזור ל-run books. Edit. ופה נשנה את זה לזה. ו...
ונעשה עוד פעם טסטן. הוא עוד פעם ייתן לך שקיעה, אתה לא, לא, לא שינית את הכל. אתה לא יכול מ... לא מהטבע שלך לשלוח. למה אני יכול? בטח שאני יכול. כן. כן. אני יכול. לא נקרא את זה. או, שם מריץ. אוקיי. זה לא, תסתכל למעלה, תחזור בחזרה. The password is expired. אה, סליחה, אני בטעות עשיתי ש-user must change. סליחה, טעות שלי. טעות שלי, עייפות אחרי יום עבודה, וסטארט. אבל יהיה לך עוד שגיאה לדעתי. בוא נראה. מה אנחנו עושים ניסויים לעשות? זאת אומרת, אוטומטיזציה במקרה הזה יכולה להיות שליחת מיילים. לדוגמה, שליחת מיילים, בדיקה של דברים ב-365, אפשר אפילו סתם לייצר תיבה שאם יש לה כותרת מסוימת זה מי התהליך מסוים, זה לא משנה. כן, זה הרעיון של אוטומציה. כן. עכשיו עוד שנייה אני אראה לכם כלי עוד יותר מגניב, שאיציק אמור להכיר כי הוא עושה קורס של זה. איפה איציק? הלך לישון נראה לי. יפה. מה זה? הוא קשל בבאדי. מה, אתה מדבר על פאור אוטומייט? כן. הוא קשל בבאדי, בוא סתם נראה אם קיבלתי מייל, מעניין אותי אם יצא עדיין המייל. נכון, כי מה שנכשל כרגע זה הפייפליין שעשיתי, הבנתם? לא, אבל אחרי שם פקודה לא נכונה, אני ראיתי את זה כבר בהתחלה. בוא, תגיד לי מה לתקן. נכון, אתה שינית את הכתובת של המייל למעלה, אבל למטה לא תיקן פה. לא, זה בסדר, זה לא עקרוני. זה משני אומר. זה לא עקרוני, זה לא עקרוני. שנייה, כועס עליי. השף נסע, אשר. אשר. עכשיו אתם רואים, אפשר ממש לשלוף מרנבוקים אחרים גם דברים, אפשר, פה באסט יש לי משתנים שהם קבועים, קונקשנים לדוגמה שהם קבועים, קדנצ'ל, סרטיפיקטס, זאת אומרת, הדברים האלה פרוסים אליי. לא, זה לא, זה העבודה שלי. בוא נלך שנייה למייל הזה. נכנס. התראת הבטחה לגבי גוגל. והוא לא שלח את המייל. הוא קיבל שגיאה. הוא קיבל שגיאה בזה. בבודי. כי הבודי צריך להיות מסוג סטרינג. ואתה הגדרת אותו משהו... אתה פשוט צריך לכתוב פה HTML טקסט. אני במקום, סבב, אני אעשה HTML טקסט, בוא נעשה קונברט. כן, אבל נתת SMTP סרבר ואתה חסמת מקודם את הפופ, אז הפופ ו-SMTP לא אמורים לעבוד. לא, SMTP עובד, לא חסמתי SMTP, חסמתי IMAP ופופ. HTML, אוקיי. חסמתי IMAP. בוא נעשה לעבוד על HTML, קונברט to HTML. טק, טק. סליחה, אני אקח מכאן. כאן. וסייב, טסט, סטארט. בואו נראה פעם הוא הצליח שזה HTML, כי שי אומר בצדק ש... מיילים לא אוהבים CSV, הם אוהבים HTMLים. בואו נראה. אוי. עוד מעט אמא תביא לך. מה? אמא תביא לך. רגע, אתה צריך להתקלח. עדיין לא.
System string, לא, הוא עדיין לא אוהב את זה. כי הוא, אתה מעביר לו אותו כאובג'קט, והוא רוצה אותו נקי כסיסטם סטרינג. בוא נעשה out fight. שנייה אחת. אני לא רואה אותי, אבא. לא, out fight, שנייה, אני אעשה אותו כאוט. אוט. תראה, מעניין אותי... אבא. מעניין אותי אם זה יעבור. אם אני עושה ש... לא. איך אני עושה את זה? טוב, כרגע רק... הפקודה get exo mailbox, מה היא מחזירה? מה? הפקודה מה? בוא נעשה... get exo mailbox, מה היא מחזירה? בוא נעשה את זה ככה. בוא נעשה את זה. סתכל. קרדנצ'לס, אז בואו נעשה קרדנצ'לס כרגע בלי זה, נעשה זה שנייה. נעשה שנייה על זה סולמית. סולמית, וגם על זה נעשה סולמית, ובואו נעשה שנייה להריץ את זה. אני אעשה שנייה קונקט אקשיינג' אונליין. בואו נעשה להריץ את זה קונקט אקשיינג' אונליין. כי חוץ מעניין הקרדנצ'לס, זה אמור לעבוד גם מקומית. אתם מבינים את זה, נכון? אוקיי, אז נכנסתי עכשיו לזה. בוא נעשה get mailbox. בוא נעשה שנייה, רגע, שנייה שזה יתאם. אני אגדיל קצת בשבילכם. מה כאן מגדילי? אוקיי, יפה, אז יש לי את זה, בואו נעריץ את השורה הזאת. מיילבוקס זה, טען את זה, ובואו נעשה לשלוח. כן, את קונברט, עוד פעם, אותה שגיאה. כי בבודי אתה פשוט צריך לציין טקסט, מה אתה שולח, מה אתה כותב בבודי. תכתוב כן. פה משהו, טקסט, שלום, בגרשיים, וזהו. בואו נעשה קונברט. convert סליחה, to יש לי פה string זה אמור להיות את שתמל אדי כן מספיק עם הרעש עם זה? זה אמור להיות out file יש פקודה כזאת out file בוא נעשה את זה איצי, גם איתכם אדוארד עוין או שהוא סבבה? אדוארד מהמרכז? אדי, עשיתי למה. מרגיש עוין ממנו, כל בקשה ממנו זה כאילו הוא עושה טובה. תנחית עליו, מה סתם? אדוארד מהסיסטם? כן. למה, הוא סבבה, אתה פה היחיד שעוזר שם. לא יודע, אני פונה אליו על כל מיני דברים, כל פעם הוא כאילו... טל, זה attachment צריך להיות, לא? כן, אבל ה-attachment לא יעבוד. שנייה. אני חושב שה-attachment לא יעבוד, כי אני צריך קודם לאחסן אותו, אז בגלל זה הוא לא יעבוד. ואז אני צריך שנייה ליצור חשבון זה, ואני מנסה ימנע מזה. אוקיי, יפה. בוא, עכשיו אני רואה את זה, בוא נעשה שנייה out. קיצר, במיילבוקס עדיין יש לי זה, גם כשאני עושה out file. בוא נעשה convert. convert. convert to CSV בוא נראה מה הוא הוציא לי פה אתם רואים הוא נתן לי פה את העזרה convert to CSV ו נגיד לו נניח no type information, no
טייפ. מחזים. נו. אני לא רוצה לנקוד. בואו נראה סתם מה יש לי עכשיו פה, שנייה. זה בכלל לא הגזים איפה אני לא מגיע, ועכשיו מיילבוקס מה הוא מכיל. איציק, תראה מה שלחתי לך בזה בצ'אט פה. בואו נעשה הטאצ'מנט, יאללה. בודי, טסט וטאצ'מנט. כן אחי, יש לי פתרון. גם לנו, דרך הפאוורשל, נכון? לא? לא. הכי פשוט. לא יודע למה הוא זה. הכי פשוט, אחי. איך? קח את ה-MSTSC, תעתיק את ה-Remote Desktop Connection, את הפקודה הזאת, תעתיק אותו ל-My Document, לדוקומנט שם ב... וואלה. איציק, זה מוקלט, איציק, זה מוקלט. אבל זה עובד גם בפאוורשל, שתדע. אז לא אמרתי, אני לא נוגע בזה, אני לא מתעסק עם זה. אני שמתי את זה שם, אני מפעיל את זה ונגמר הסיפור. וואלה, גם חכם, לא חשבתי על זה. טוב. רגע, זה לא הצליח, בוא נעשה את זה שנייה בלי זה. ונתמודד עם זה אחר כך. מה זה, מה זה, אסי, מה עובד? לא, לא, עזוב, עזוב. לא יכולים לגלות אותך, אדי, עזוב. לא עליך, לא עליך. נוסח לי גם. לא, לא, אי אפשר, אסור לעזור לאזורים שלכם. אזורים שלנו? איי, איי. למה, ההפך? לדעתי זה עבד, בוא נראה אם קיבלתי מייל. זה הדוגמה שלי עם המיילבוקס לא טובה, בגלל שאני צריך ליצור עוד... תבדוק בג'אנק, בדור זבל. לא, זה לא בדור זבל. למה, יש שם אחד. לא, בדור זבל אין לי כלום. לא, למעלה בדור זבל. כן. כפרה, אני יכול שנייה להגיד משהו? בטח, תמיד. זה כל כך לא בכיוון שלנו, האזור, ואנחנו ככה יושבים ומסתכלים על מה שאתה עושה, וזה נחמד. אבל זה פותח לך אופק, אתה צריך לדעת. איזה אופק, על איזה אופק? אם הוא לא היה מראה, לא היינו יודעים שזה קיים, זה דווקא מעניין. איזה אופק אתה מדבר, אין לך אזור. עזור אותך. נכון, אבל בגלל שאין, אז אני מרגיש שחסר לי, אני לא הכרתי אותו. אני אגיד לך סוד. בלי לפגוע, כן? איציק, הדבר הזה שאני עושה עכשיו, בקטע מאוד מפתיע דרך אגב, הוא חינמי לגמרי. Azure Automation. זאת אומרת, כשאתה נרשם לאזור, אתה מקבל את זה חינם. זה קטע. לשנה, דרך אגב. אם לא אמרתי את זה, לשנה. אחרי זה אני לא יודע כמה זה עולה. בגדול, זה עבר, לא יודע למה המייל מתעכב, אין לי כוח לעשות טראבל שוטינג לבעיות המייל שלי, אבל הבנתם את העיקרון. בגדול, אני רק אראה לכם עוד איזה שני דברים פה בזה, ונמשיך לנושא הבא. אבל שוב, אז אתם מבינים, אפשר לבנות בעצם רנבוקס, אפשר לעשות להם פוסט-סקג'ואל, שהם ירוצו באופן סיסטמטי, זה כמו טאסק-סקג'ואל כאן, פשוט יוצרים איזושהי משימה, קודם אני צריך לעשות פאבליש לרנבוק, שנייה אני אעשה פאבליש. ואני אעשה לו שנייה אדיט, ואני אעשה לו שנייה פה פאבליש. יס. יפה. ואני יכול לעשות לו בעצם סקג'ואל, לקבוע לו מועדים, פעמיים ביום, פעם בשבוע, פעם בשנה. Webhooks. אני לא אכנס יותר מדי למה זה Webhooks. אבל Webhooks זה בעצם אוטומציה שקורית כאשר איזשהו סרוויס פונה לבצע פעולה. מה שקורה באז'ור, יש הגדרה, יש כל מיני מנגנוני פיקוח, שאתה יכול להגדיר אם נניח יש לך איזו שגיאה או איזושהי תוצאה שהגדרת מראש, אז שהוא ילך בעצם לבצע איזושהי פעולה אוטומטית. לצורך העניין, אני אתן את הדוגמה הכי קלאסית באז'ור, השרת ווב שלך מופצץ באנשים וה-CPU הגיע ל-80, אז שישלח מייל, שיפתח עוד שרת, שיקים load balancer, כל הדברים האלה יכולים לקרות אוטומטית באז'ור. זאת אומרת, אתה יכול לייצר תהליך שאם עכשיו קורה משהו לשרתים שלך,
כל הפתרון הבעיות קורה אוטומטית, וזה נקרא Web Hooks, אוקיי? זה איזשהו מקום שאליו הם פונים. סבבה. דיברנו על זה, אז ראינו בעצם שיש מודולס, כמו שיש מודולס יש בפייטון פקג'ז, שזה בעצם כמו המודלים של פאוורשל, זה נקרא פקג'ז בפייטון, קרדנצ'לס, קונקשן, אוקיי, אני יכול ליצור קונקשן לאון פרם שלי, סליחה, לאז'ור בעיקר, לא, אז לא לזה, אני יכול להוסיף משתנים קבועים, אני יכול להוסיף סרטיפיקט שתשמש אותי לאותנטיקציה לדוגמה, וזהו, ממש, ממש חמוד הדבר הזה, זה כיוון שמי שעובד עם ה-365 זה כיוון של איך לבצע אוטומציות, אני יכול להגיד שאני התחלתי תהליך כזה אצל אחד הלקוחות שלי, כי יש לו רק אז'ור ב-365, של בעצם לבנות לו כל מיני אוטומציות, כיוון. הדבר הנוסף, איפה איציק? זה באמת כדי לחשוף, יש משהו שנקרא Power Automation. נכון. של Power Automation, איציק, אתה רוצה להסביר לנו במשפט מה זה? אני סומך עליך. סבבה, תודה. Power Automation, באמת אני רק אדגים את זה בקטנה. זה Power Apps, הלכת. כן, כן, ראיתי שלחצתי על הלא נכון. תמיד שפאור אוטומיישן יכול לתת לך... זה וורפלואו, תהליכים, נכון? כן, בדיוק, זה בדיוק זה. אחד הדבר יכול לעניין אותך, שי, זה מייל שאתה יכול לקבל לתוך תיבה, והוא לוקח את ה-attachment ומעביר אותו לאיזשהו תיקייה מסוים. זה לך, זה יכול לתת לך הרבה פתרונות. בדיוק, זה תהליכי אוטומציה של וורפלואים, בדיוק ככה שהקלט הבול. מה זה, שוב, אני רק היום הבנתי שוורקפלו זה לא מושג רק של זה, כי הבנתי שיש בעבודה שלי וורקפלו, פעם ראשונה שלי במקום גדול, אבל כן, זאת אומרת, זה תהליכי אוטומציה של וורקפלויים, לצורך העניין אני אתן את הדוגמה של, איפה אתה, סביבות? זה תהליך, לדוגמה, מישהו נרשם בדרך הפאוור, פורמס וצריך לשלוח לו מייל בסיום וצריך להפעיל לי עוד איזה תהליך של אישור, נכון? בדיוק, זה בדיוק האינטקס. כן, כן, אבל הכל פה זה בענן וללא שורת קוד. נכון, זה הכל בענן, השורת קוד היא היחידה שהיא סביב משתנים שאתה מכניס בעצם, סביב variables, אבל בעצם יש לך באמת אפשרות ליצור שנייה, אני רוצה להראות את זה. לא נמצאו זרימות. בזמן לא הייתי פה. בעצם יש לך אפשרות לייצר איזשהו תרשים זרימה כזה, להגדיר כל מיני משתנים. אני, לדוגמה, עשיתי את זה לתהליך אונבורדינג של עובד, פשוט ממלאים טופס, ברגע זה הוא יוצר לו זה, נותן לו הרשאות לאיזה קבוצות מותר לו, משייך אותו, בונה לו משתמש, כל מה שאני צריך זה. אפילו יש פה אינטגרציות עם עננים אחרים, עם דרובוקס, עם זום, יש כל מיני אינטגרציות מול סביבות אחרות. בוא נכנס לפאוור אפס. לא, פאוור פלטפורם, שנייה אחת, סביבות. זה לא אותו מקום. יש לך איזה תהליך מיוחד שאתה עשית בפאוור אפס? אתה בעצמך? אמרתי, רק התהליך אונבורדינג. אני באמת, זה חדש לי גם. לפני זה, כאילו, אני לא התעסקתי בזה. אני עכשיו לומד, אני עכשיו החלטתי שאני אלמד את זה גם איציק, אני אומר, אבל אני רוצה להראות לכם את זה, זאת אומרת, זה משהו שמאפשר לנו בעצם, נראה לי שאין לי את זה בגלל שהורדתי איזה רישוי, זאת אומרת, לדעתי היה לי איזה פעם ועכשיו אין לי את זה כבר, הנה Power Automate, בוא נראה אם הוא יראה לי את המסך הזה. את התקופה.
לא, לא מראה לי כלום. דף הבית. להיכנס שם על האוטומט, לא? בדיוק. כן, נכנסתי להדמין, אתה צודק. אוקיי, יפה, הנה, my flows, אין לי כרגע my flows כל כך, אבל בואו נלך לטמפלט, שזה המקום הכי קלאסי שבו אפשר למצוא את הדברים. אז לדוגמה, יש פה create a task in planner based on office 365 calendar, אוקיי? או לדוגמה, יש כאן save Google attachment, save Gmail attachment to drive, אוקיי? זה איזשהו ממשק שיש לו. Email me with a list of upcoming calendar events. זאת אומרת שאם יש לי עכשיו אירועים ביומן, תשלח לי הודעה. שוב, זה יכול להיות כמובן בפן האישי שלי כבן אדם, וזה יכול להיות גם בפן של ארגון. Automate CSV file upload to your school data sync profile, לדוגמה. אוקיי, עם איזושהי מערכת זה. ובאמת, יש פה מלא טמפלטים, אני יכול לחפש נניח new employee, אני אף פעם לא אעשה new employee כמו שצריך. נו, תסנן אותי. נניח בוא נלך לאפרובל, אוקיי, שפה יש תהליכים טובים. Start an approval when a file is added to SharePoint. אוקיי, נניח ויש לי תיקייה שאני רוצה שהבוס שמנהל שם זה, אז אתם רואים, יש בעצם איזשהו תהליך שבו בעצם אני רוצה לראות את ה-workflow, אני אצליח. אתה צריך לעשות סיינגין אבל לכל אחד. כן, צריך לעשות סיינגין לכל אחד, נכון. אתה מבין על כולם. כן, כן, אבל הוא יעשה לי את זה אוטומטית ברגע שאני עושה continue. יפה, אז נניח אני בוחר שאיזושהי תיקייה תנותר in advanced mode, הנה פה אני אוכל לראות את זה די, אנטיווירוס שלי, די הגזמת, די אתה עדיין מאמין בשטויות האלה? באנדפוינט סקיורטי, כן הנה, אז פה אפשר לראות בעצם את ה-workflow איך זה נראה אז אתם רואים, בשארפוינט אני צריך להגדיר בעצם איזשהו אתר של שארפוינט עם תיקייה והכל משם זה עובר ל-get my profile ואז בעצם קורה מצב שנשלח אליי מייל עם כותרת ופה בעצם יש את כל המשתנים שצריכים להכניס שי, זה בכלל מה שאתה מכיר מה? שי, אתה מכיר את זה? כן, כן, בטח מכיר את זה כן, ואז בעצם יש אפשרות פיצול, או שהוא שולח מייל, מה הוא עושה, על זה שהקריאיישן לא הצליח, או צריך זה, אם הצליח, ממשיך. בקיצור, אתם רואים את ה-workflow, אם כן, אם לא. בקיצור, זה דרך ליצור זה, אני יודע שהיום מייקרוסופט הכניסו את זה גם לדסקטופים, יש את הכלי, יש כלי כזה לדסקטופ והוא חינמי. כן. אפשר להתקין את זה על המחשב. כן, על כל Windows 10 אפשר להתקין את זה על המחשב, והוא בעצם מייצר תהליכי אוטומציה כאלה עם workflow בתוך המחשב. לדעתי קוראים לזה Windows Automate או משהו כזה, או Automate Center, לא זוכר בדיוק איך קוראים לזה. Power Automate זה נקרא, ובכללית זה חסום. לא, זה לא חסום, יש דברים שהם לא חסומים, אתה יכול לעשות דברים, למשל כל הסיפור הזה של אקצ'יינג' זה בעצם חסום, אבל כל שאר הדברים אפשר לעשות דברים. פאור אוטומט על גבי תחנה אתה לא יכול להקים. נניח אתה רוצה דפדפן או משהו כזה, הוא חוסם אותו באדג'. לא, אני הורדתי אותו, לא הייתה בעיה. תנסה לעבוד עם אדג', תוריד את האקסטנשן של פאור אוטומט לאדג', ננסה להפעיל נגיד CRM, לזור איזושהי קריאה. למה אתה צריך? תוריד את הדסטופ, תוריד את התוכנה, את התוכנה קטנה יש לך, תתקין אותו במחשב, אתה יכול להשתמש. יפה, אבל הוא משתמש באובייקטים, והוא הולך על אובייקט שנקרא PowerEdge, אני אומר. ניסיתי לעשות משהו עם ה-CRM שיוציא לי דוח כלשהו, אתה יודע, אוטומציה כזאת, ו...
הוא דורש extension ב-edge, ב-edge, בחום, משהו, לא משנה. ושם זה חוסם. כן, כי ה-CRM הוא בטח וובי אצלכם. כן, וובי. כן, זה למה. לוקלית על גבי תחנות אפשר לעשות הרבה דברים, אבל זה לא... לא, המטרה היא, שוב, המטרה היא פה, אנחנו מדברים על תהליכי אוטומציה, לא עכשיו תעבור תחנה-תחנה. האוטומציה בקליינט אצלך זה תהליכי אוטומציה שקשורים לעצמך, פחות קשור לך כארגון. בדרך כלל בארגון אתה תעדיף לעשות דברים על גבי שרתים שקשורים לזה. אבל בסדר, בואו נצא להפסקה. סיימנו בעצם את הנושא הזה של הז'ור, זה היה... אינטייק שלי לתרום לכם על הז'ור שבעצם עברנו הלך להתחבר כלים שיש שקשורים לאוטומציות בז'ור, כי אני לא מסתכל על זה כאל קורס פאושל, אני מסתכל על זה כאל קורס אוטומציה יותר מפאושל. הפאושל הוא כלי כדי לדבר סביב העניין הזה. זה דרך אגב גם הגישה של מייקרוסופט כלפי פאושל, זאת אומרת המטרה של פאושל זה לא רק זה לא להריץ פקודות, אוקיי? אלא זה כדי ללמוד איך לבצע תהליכי אוטומציה. זהו, אז בואו נצא להפסקה. שניונת, אני אזוז ברשותך, אז רק מילה, תודה רבה, היה לי עונג גם להכיר אותך וגם ללמוד, ומקווה שעוד נתראה. באמת, תודה רבה רבה מכל הלב. תודה, שי. יותר מאוחר הוא יעביר לנו גם את הקבצים שלו. מעולה. מעולה. את המצגות, מצגות. גם תגישה למחשב. איזה מצגות? איזה מצגות? לא מצגות. נעשה לו איזה אוטומציה ככה שהמחשב יקרוס. חצי מצגת היה פה היום, בקורס הזה. אני פעם... תביא את כל המצגות. אני אשלח לכם את המצגות. אתה עושה את המצגות האלה, תגיד לי. כך, אני אשלח לך מצגות, אני אשלח לך... לומדים הם לפעמים. אני אשלח לך חוברת למדריך, לפאושל, בסדר? יש לי, אני מי שרוצה בפאושל ופאוורט עומד, יש לי איזה חוברת שקיבלתי, משהו שייתן לכם מידע מאוד בסיסי בדברים האלה, אני מוכן להעביר לכם. תביאו לקבוצה, בעבוצה, כן. יש לי, יש לי. תודה, טל, תודה רבה. בהצלחה. ביי, ביי. ביי, שי, תודה. איציק. טוב, הפסקה, לא? כן, הפסקה. אדי, אתה לא משתמש בזה, בנטסקלר? אני לא בגדול, מי שמשתמש אצלנו זה איתן ג'יימס, הוא עושה את כל ההגדרות והכל. הוא רק על תקשורת, שהיא תעסק עם תקשורת. שנייה, טלפון, שנייה אחת, אחי. מה לא?
יאללה, בואו נעשה נוכחות. אוקיי, בוא נראה מפה. אז אדי כאן. נוכח. איצי כאן. איתן כאן. אלי. אני לא כאן. אלי השני לא כאן. אלכס כאן, נכון? ראיתי את אלכס היום. כן, ראיתי אותו. אמיר לא כאן, אסי כאן, ארז כאן, ברק כאן, גבי לא כאן, גיל לא כאן, גיטאי לא כאן, דודו לא כאן, דימה לא כאן, דניאל כאן, ולדי כאן, חמי לא כאן, חנן לא כאן, יאיר לא כאן, יהודה לא כאן, יורם לא כאן, יניב לא כאן, יעקב לא כאן, כפיר לא כאן, ערף כאן, ערף, סליחה, צחי לא כאן, רם לא כאן, ושי. מעולה. זהו, סיימנו לעשות אחר. טוב, בגדול, זה החומר. זה כל הנושאים. אז אני השארתי שעה האחרונה, שנוכל לדבר, אם מישהו רוצה שאני אחזור על איזה נושא, משהו לא היה מובן, משהו היה חסר, אני אשים לכם את הסילבוס מול העיניים, ותגידו אם יש משהו שאתם רוצים שנדבר עליו עוד קצת. מישהו? אם לא אני אשאל שאלות. לא, סיכמת יפה את הקורס, לדעתי. את האמת, שבוע שעבר, נראה לי זה היה היום שהכי, הכי דיבר אלינו. הכי כאילו, כנראה, משהו שנשתמש בו. בסדר, אבל... לא, בלי קשר. היום קצת ככה הלכתי לאיבוד עם כל הדיבורים פה, אבל... מלא דיבורים. לגמרי. נו, יאללה, בואו, תקו בי, תתנו לי דברים, דילמות, מחשבות. אני מרגיש שכולכם קפצתם רמה 2 מאז תחילת הקורס. ואתם... לפחות רמה. שתי דברים שאני חושב עליהם, זה יכול להיות אחד מהם זה הפור איץ' הזה, והשני זה הלופינג. וזה אני אעשה את שניהם, בוא נדבר על זה קצת. עוד מישהו רוצה לעלות איזה נושא לפני שאני מראה לאיציק, אולי זה יתחבר, אולי אני אראה כבר על הדרך עוד משהו? לא עולה לי. אז בוא נדבר על... על פור ופור איץ' של לופינג. בעצם בפאוורשל, באופן כללי בשפות תכנות יש לנו מושג כזה שנקרא לופס, לולאות. מה המטרה של לולאות? לבצע פעולה רפטטיבית. אוקיי, לחזור על פעולה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. כשבעצם יש לנו את פקודת פור, אני אשתמש במגב, יש לנו בעצם פור פיץ', אוקיי? שזה בעצם קיצור של for each object, שזה בעצם בא להגיד לנו עבור כל אובייקט במערך, מערך זה רשימה, תסתכלו על זה. מה עשי? לא, אני משתעל.
מערך זה בעצם רשימה. אני אתן לכם דוגמה, אני עכשיו אעשה מערך של get process. עבור כל אובייקט במערך, בואו נעשה get process חום. סליחה, CH. תודה רבה, חום. עבור כל אובייקט במערך חום, תעשה פעולה מסוימת, לדוגמה, אוקיי, write host, the ID number is is סליחה, אני צריך פה ID number is, איך אני אעשה את זה? אני לא יכול לעשות, אני צריך לעשות שנייה על זה, סליחה, proc in פוריש פרוק אין פרוסס, כן, אמור לעבוד, אני רק אסגור את הלופ. למה הוא צועק עליי? פוריש פרוסס דולר פרוק אין, בגלל זה אוקיי, יפה. סליחה, אני שכחתי פה לעשות דולר פרוק נקודה ID. יפה. וזה בעצם ביצע לי את הפעולה על כל האובייקטים שהם בעצם אובייקט מסוג פרוסס שהוא חום. תבינו כמה טאבים פתוחים כנראה יש לי. אם אני אריץ שנייה רק את הפקודה הזאת כדי שנראה באמת שזה כמות החומים שיש לי, אפשר לראות שזה באמת שווה. אז בעצם לולעת for each, עבור for each, זה בעצם, אני תמיד אומר לעצמי את זה בראש, עבור כל אובייקט במערך. זה בעצם זה, עבור כל אובייקט במערך, תבצע פעולה מסוימת. הפעולה הזאת יכולה להיות שורה אחת, יכולה להיות כמה שורות, יכולה להסתמך בעצם על משתנים מתוך אותו מערך, כמו שעשיתי כאן. בעצם לקחתי, וכל פעם בפרוק, אני אראה לכם, בפרוק יש אובייקט אחד כאילו במחסנית. אמרתי, תכניס כל פעם אובייקט אחד לפרוק, למחסנית שנייה, ואז תריץ את התהליך הזה, כאשר יש את זה. אני יכולתי גם... מה המשמעות של פרוק? אני יודע שזה לא משמעות, אין לזה משמעות, אבל מה המשמעות אצלך בפרוק? פרוק זה בעצם משתנה, משתנה שכל פעם כן, נכניס... כן, אבל מה זה אצלך? זה פרוסס כאילו? כן, זה פרוסס. אתה קראת את זה כאילו בשפה כן, שלך? כן, פרוק זה קיצור של פרוסס. זה באותה מידה יכול להיות גם קוקו. כן, באותה מידה גם יכול להיות קוקו. אוקיי. קוקו. לגמרי. ובעצם פוריץ' זה דבר מאוד נחמד, בעיקר כשאני עושה פעולות על אובייקטים מסגנון משתמשים או מחשבים או תיקיות, אוקיי? כי בעצם יש לי אפשרות עכשיו, אני אתן שנייה לאקטיב דירקטורי, זה לא אקטיב דירקטורי, אני שנייה אלך לאקטיב דירקטורי. ונתנו את הדוגמה הזאת תוך כדי הלימודים שלנו. שנייה. מפה אני לא רוצה לעשות עדכונים. רגע, אני אהפוך את זה לגדול. תודה. אז לצורך העניין אני עושה עכשיו דולר users. נניח אפילו AD user נקרא לזה. AD user שווה. get ad
users, אוקיי, וכמובן filter כוכבית, אוקיי, ואז אני אומר לו for each, תח סוגריים, dollar user, in dollar AD users, סגור סוגריים, סלע, תח סוגריים מסולסלים, תן פקודה, נניח עכשיו אני רוצה set AD user, ואני אגיד dollar user, אני אעשה בעצם name, identity, תודה, ואני אגיד פה dollar AD user, set AD user, סליחה לא AD user, סליחה, user, אוקיי, set AD user, ונניח אני אגיד שאני רוצה איזשהו, שאני אגיד שהקומפני זה טל is PC, אוקיי, נקודה קום. ועכשיו אני רוצה בעצם לטעון אצל כל היוזרים שלי את המידע הזה. תעצור רגע, תגיד לי למה, מה המשמעות של for each dollar user in AD user? מה עושה ה-dollar user in AD user? אמרתי, בעצם מה שהוא עושה, הוא טוען לי כל פעם במחסנית שנקרא את המשתנה של user, את האובייקט במערך. זאת אומרת, AD user, אם נסתכל על זה שנייה, AD user הוא בעצם משתנה, AD user הוא בעצם משתנה שיש בו המון המון אובייקטים. Okay. כמה אובייקטים? בסביבות ה-80, כי זה הניסוי שעשינו אצלנו בסביבת מעבדה. הבנתי. וכשאני עושה for each dollar user in AD user, אני בעצם כל פעם טוען ל-user את משתמש. ואז כשאני מריץ פקודות בזה, זה יותר קל לי. והוא יודע ללכת למשל אחד-אחד? כן, כן, הוא יודע. כל פעם הוא טוען לאחד במחסנית של המשתנה הזה. אוקיי. אוקיי, אז הנה לדוגמה, אני אקח את מריה, במריה, בקומפני אורגניזיישן, בקומפני אין שום דבר, נכון? ואם אני אריץ את הסקריפט הזה, אז בעצם הוא יעבור אצל כל המשתמשים אצלי, ויכניס להם בקומפני טל איז פי סי. כן, נחמד. אוקיי? אז זה דוגמה לאיך אפשר לקחת את ה-for each הזה, ולהשתמש בו על אובייקטים של Active Directory, מחשבים, משתמשים, אפשר להשתמש בזה על תיקיות, אפשר שהוא יבדוק דברים. אני תמיד אמרתי, אני משתמש בזה כשאני עושה את הפעולות מרחוק, אוקיי? אני אומר לו, עבור כל מחשב, מוצאו את הרשימת מחשבים, לדעתי זה עדיין טעון לנו פה. שנייה, אני אחפש את זה. בואו נלך שנייה אחורה. זה לא זה. הוא יכול לטעון קובץ CSV למשל? מה? הוא יכול לטעון קובץ CSV? כן. כן, כן, אתה יכול להשתמש, בטח, אתה יכול להשתמש בקובץ CSV, ברור. כן, לטעון, לטעון אליו, כן? כן, ב-get content. והכל? ב-get content, אתה משתמש בפקודה get content. אוקיי. הנה, לדוגמה פה יש לנו בעצם פקודה שעושה את הפעולה הזאת, אבל אין לנו יותר מדי מחשבים כרגע. אבל כן, יש לי אפשרות בעצם לעשות ככה פקודות מרחוק, למרות שפה זה פשוט הראיתי איך עושים את זה. אבל יש לי אפשרות, פעולה רפטטיבית שאני רוצה לעשות, במקום לעשות אותה אחד-אחד, דרך אגב, דוגמה הזאת של set AD user, אז אני לא יכול לעשות אותה, אני אזכיר, זאת אומרת, אני לא יכול לקחת את הפקודה הזאת, לשים אותה בפייפליין, אם אני זוכר נכון, בפייפליין כאן וככה. לדעתי אני לא יכול, בוא נראה, הוא נותן שגיאה, אתה רואים, הוא נותן שגיאה. סליחה, הוא נותן שגיאה ליוזר, טוב שלי. שנייה, אני אעשה עכשיו. דווקא לא נותן שגיאה. יכולתי לעשות את אותו דבר גם ככה עם הפייפליין, אבל יש כל מיני פקודות שאני לא יכול לעשות את זה. לא ניכנס לדם. אוקיי. אבל פה לדוגמה, הדרך היותר קלה לעשות את זה, זה באמת עם פייפליין.
אוקיי, רגע. טליס PC 2. בום. כל המשתמשים הם המידע הזה. תגיד לי, איזה לדעתך פקודות מאוד שימושיות שאנחנו נתקל בו ו... שנייה, אני נראה לך, אני רק רוצה להראות לך מה זה for, כי אמרנו גם for. זה בעצם לולאת for each. זה לולאה שמבצעת פעולה עבור כל אובייקט במערך. מערך זה רשימה. אוקיי, המילה מערך זה שווה ערך לרשימה כמעט בפאוורשל. אם שי היה פה, הוא היה מבין למה אני מתעקש על המונחים הטיפשיים האלה. אבל זה for each. הלולאה השנייה... היא נקראת לולאת פור. פור היא בעצם באה ואומרת, ואני תמיד אשכח את זה, אז אני אלך שנייה לעבדי הנאמן פה. אופ, אופ. הלא, לא. לא, ברגע שאני אעשה כאן פור, הוא ישלים לי אוטומטית את הסינטקס. אבל אני רוצה שנייה להגדיל לכם את זה. זום, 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 אפירנס, זום, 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 זום אין, זה עם קונטרול פלוס שווה. בואו נצמצם את זה שנייה. היסטורי, הוסט פרוסס, ג'ובס, מודולס. אוקיי, ונצמצם את זה עכשיו, סבבה. אוקיי, אז בעצם העניין של המערך הוא מאוד פשוט. בואו נעשה ILT 10. בעצם אני מגדיר איזשהו משתנה. כרגע זה I, זה יכול להיות טל, זה יכול להיות במבה, זה יכול להיות B, זה יכול להיות S. זה לא משנה. ואני אומר, המשתנה הזה, הנקודת פתיחה שלו זה אפס. Okay. התנאי לקיום הלולאה זה כל עוד I קטן מ-10. ובסוף כל מחזור של לולאה, אני רוצה שתגדיל את I ב-1. זה בעצם השלוש הגדרות שיש פה. ממה I מתחיל, ממה המשתנה מתחיל, מתי הלולאה נעצרת, זאת אומרת, מה התנאי לסיום הלולאה, ומה תבצע? איזשהו פקודה או משהו כזה, או שסתם משתנה שאתה... עוד שנייה אני אכניס ממש פקודה, אבל אמרתי, הלולאות זה פעולות רפטטיביות. קודם, הפעולה מתבצעת פר אובייקטים במערך. זאת אומרת, פר כמה אובייקטים יש לי ברשימה הזאת. פה, הפעולה מתבצעת, פר איזשהו תנאי שהצבתי לה להתקיים. אוקיי? ספציפית כרגע, כל עוד I יהיה קטן מ-10, הלולה תתקיים. ברגע ש-I יהיה שווה ל-10, הלולה תפסיק. ובואו נראה את זה לדוגמה. אוקיי? אז שוב פעם, יש לי פה סוגריים מסולסלים, ונניח אני אגיד לו right host, right host, אוקיי? ואני אגיד לו, the number is dollar i. אוקיי, עכשיו מה זה יעשה? זה כל פעם יכתוב לו את המשפט הזה של, אתם רואים, the number is 0, the number is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, עד שבעצם הוא הגיע ל-10, ואז הוא התקיים לו התנאי הזה, ואז בעצם הוא יפסיק לקיים את הפעולה הזאת. עכשיו, מתי הדברים האלה נכונים? לדוגמה, אני רוצה ליצור 10 תיקיות. אני רוצה לבצע איזושהי פעולה רפטטיבית, ואני רוצה מספר מסוים של זה. או לדוגמה, אני יכול אפילו להשיג את המידע, ואז, לדוגמה, סתם משחק. כי זה comparison, אז אני יכול נניח להגיד לו, סתם, בואו נעשה דוגמה, get
get child item, סתם, child item, C, זה, ואני רוצה שהוא ישיג, רק מסוג זה. זהו, משלים לי. אני רוצה שהוא ישיג לי רק מסוג זה, תן לנו עוד שנייה. אני רוצה רק דירקטורי. אוקיי? בואו נראה שהוא משיג לי get child item directory, בואו נראה שהוא משיג לי directories, כן, הוא ישיג לי directory. ואני אעשה לדבר הזה פייפליין. שנייה. שנייה, אני איתכם. אוקיי, חזרנו, מתנצל על זה. אז בעצם מה שאני מנסה להגיד זה שעכשיו אני עושה get child item directory ואני אעשה איזה שנייה pipeline ל-measure, אוקיי, ואז יש לי דוגמה 11, שזה בעצם זה, ואני אעשה שנייה dollar folders שווה זה. ואני אגיד כאן שהמערך יתקיים כל עוד דולר פולדרס נקודה קאונט זה, ותסתכלו מה הוא יעשה. בעצם אני יודע שיש כאן ספירה של 11, בואו ננסה להריץ את זה, נראה מה יקרה. ראיתם? הוא הגיע למספר 11 והפסיק. זאת אומרת, אני יכול לקיים את הלולה הזאת גם מאיזשהו תנאי שהוא לא בהכרח רק איזשהו תנאי מספרי. אני יכול לקחת איזשהו נתון שהוא בתוך הסקריפט קורה, נניח כמספר המשתמשים תיצור נניח תיקיות, לדוגמה. ככמות האירואים שיש, תבצע פעולה מסוים. לא יודע. אתם יכולים... אני נניח, היה לי פעם איזה לילה שעשיתי מיגרציה של תיבות דואר, אז עשיתי לו... עשיתי לו שכל חצי דקה, בניתי לופ שכל חצי דקה הוא יראה לי סטטיסטיקה של מה שקורה עם המעבר של התיבות. אוקיי, ואז הלכתי, הכנתי קפה וזה, ועדיין על המסך רץ לי כאילו זה, כי אני לא עושה את זה, בגוי אי אפשר לראות את זה, רק דרך פאושל אפשר לראות את זה, ופאושל כל פעם אתה צריך לעשות פקודה, השעה הייתה 12 בלילה, הייתי עצלן מדי מגדי לחוץ על חץ למעלה כל כמה דקות, אז בניתי לולה שתעשה את זה בשבילי. הבנת? הבנתם? כן, עכשיו אם אני רוצה לבנות איזה שם תיקיות, לא קשור, למשל אני אומר לו, תפתח 10 תיקיות בשם new folder. new folder 1, new folder 2. אז מה פשוט? אתה בא. אוקיי, בואו נעשה שנייה זה. new new item, לא, new object, זה לא object, זה לא object, זה אמור להיות item, new item, הנה אתה, new item, לקחנו שנייה לטעון את המודל, new item, pet, אוקיי, נניח C, test, אוקיי, זה יהיה זה, הסתכל מה אני עושה, ואני נותן לו נניח new folder dollar i. אני אשים את כל זה בסוגריים כדי שזה יבין אותו. new folder זה, אני עושה item type
item type, אני חייב לעשות פה file system. אה, לא, אני חייב לעשות פה, סליחה, זה לא file system, זה directory. directory, אני צריך item type, ובעצם עכשיו הוא באמת ייקח וייצור לי במקום הזה 11 תיקיות. בוא ננסה. למה יש לי תחת את הפולדר? מה קשור הפולדר למעלה? מה? כל הפולדר. סתם אני זרמתי עם זה כדי שהוא ייצור לי איזשהו זה. אני יכול לשנות את זה. אבל זה יצא בערך אותו דבר. רגע, נראה לי שאין לי תיקייה שנקרא טסט. מה השאלה, איציק? לא הבנתי. הוא לא יצא. כן. פרמטר cannot be matched. שנייה, אני זוכר שזה אחר, זה אמור להיות item type, ואז ב-item type זה צריך להיות directory, ועכשיו זה אמור לעבוד. יפה, והוא יצר לי בתיקיית טסט, אתה רואה, 11 תיקיות. בהתאם למה? בהתאם לפולדר? כאילו בגלל שיש פולדר שם? בהתאם למה שעשיתי. לא, אבל נתת בעצם בפקודה הראשונה, בשורה מספר אחד. לא, זה אתה יכול להתעלם מזה, זה סתם כי זה אמרתי נזרום עם זה, אני יכול לעשות פה 10, ואני יכול לעשות גם שהוא יתחיל מ-1. אוקיי, ואם אני אמחק את זה עכשיו, קונטרול A, שיפט דליט, יס. בסדר, אני אלך פה לסקריפטון הקטנצ'י כזה שכתבתי, ואני עושה, והנה נוצר לי... הבנתי, אז פה זה בסדר, כאילו בגלל שלא התייחסת, אני פשוט לא הבנתי למה הלכת עם הפקודה הראשונה, אבל הבנתי עכשיו. כן, זה סתם היה דרך להניע את זה, אתה מבין? זאת אומרת, יש לך פה אפשרות בעצם להכניס זה. שאלות על פור? לא. אינסופי, דרך אגב, מה שאפשר לעשות עם הדברים הזה. אני לא יודע אם אתם זוכרים את התרגיל, אני אחזור אליו שנייה. את התרגיל שנתתי בנושא בשיעור שלמדנו את הלולאות. שנייה, אני אמצא אותו. הנה, זה התרגיל שעשינו בנושא הזה, בעצם יצרנו. נגדיל שנייה. הוציא סביבה, זה מעניין. יצרנו באותו שיעור בעצם, יצרנו, נו, ברח לשם, יצרנו OU'ים מתוך CSV, ובעצם כל OU'ים, כל OU שיצרנו, בהתאם לרשימה של CSV, בתוך ה-OU נוצר בעצם, יצרנו 11 משתמשים. שגם את המשתמשים האלה הוא לקח מתוך קובץ CSV. זה מתוך משתמשים, זה לא... הוא בעצם לקח משתמש ושם אותם באקראי ב-OU, זה מה שהתרגיל שעשינו. כן. זה היה תרגיל מאוד נחמד. אבל הנה דוגמה, סקריפט שיוצא. הוא יצר לנו בשנייה סביבת מעבדת עם 80 משתמשים, משתמשות, כי כולם נשים, אבל כן. יש אופציה לנולאות עם, שהוא יעשה, אם קורה משהו אחד תעשה X, קורה משהו שני תעשה Y. אתה יכול לעשות if, באמצע לעשות לולאת if. גם if היא לולא. אוקיי. ארז, זאת אומרת, אתה יכול, בטח. יש לך משהו בראש ארז? לא, סתם חשבתי כאילו על אופציה כזאת של שהוא יעשה. אני אתן לך דוגמה, אני כשאני מלמד סטודנטים ולא אנשי מקצוע, קצת קשה לי לתווך להם לפעמים משימות יומיומיות. אז בשיעור האחרון אני בונה את המשחקים. ובמשחקים תמיד יש את הלולה הזאת שחוזרת אחורה, כי אתה צריך להתחיל את המשחק מההתחלה כל הזמן. אם אתה נפסל או אם משהו קורה. אז כשאנחנו בונים משחקים, זה מאוד, מאוד אנחנו משתמשים בזה. זאת אומרת, הכל נמצא בתוך
איזשהו if, שגם if אפשר לעצב אותו כלולה, ובתוך ה-if הזה יש לולאות. הבנת אותי, ארז? כן, כן, הבנתי. עוד שאלות על פוריצ'ים? תקשיבו, זה באמת מאוד שמיש. מאוד שמיש. אין לי דרך... אני עכשיו נוגע בזה בקטנה, כי אני לא אתחיל מההתחלה את כל התהליך, אני רק נוגע בזה בהבלכות כדי לסגור לכם פינה, אבל באמת מאוד שמיש, המון אפשרויות, לולעת פוריץ', אני באמת חושב שאין סקריפט שכתבתי בחיי כמעט, שאין בה איזושהי לולעת פוריץ'. מי התחבר? אלכס. אלכס, רק שתדע שסימנת אותך שהיית היום. אם אתה מקשיב. אוקיי, איציק, אתה רוצה שנעבור לשאלה הבאה שלך, דברים שאני משתמש בהם? כן, אני שאלתי, אני אומר, איזה שימושים, איזה דברים שימושים, כאילו, שאתה נתקל בהם על בסיס כאילו יומי, עם פקודות שאתה משתמש בהם על בסיס יומי? אני אגיד לך את האמת, זה תלוי באיזה יום, עם איזה כובע היית שואל אותי לפני שבוע, כי היו לי ימים שהייתי יותר טכנאי, שהייתי צריך לבצע פעולות טכנאות כאלה של להגדיר דברים, לשנות דברים פה ושם, ויש ימים שהיית פוגש אותי יותר בסיסטם. אני יכול להגיד שלהכיר היטב, אני אסביר את זה אחרת. כל דבר שאפשר לעשות באמצעות גוי או באמצעות CMD, אפשר לעשות באמצעות פאוורשל. ואני תמיד שואל את עצמי את השאלה, האם כדאי... האם עברתי את הסף שכדאי לי לעשות את זה, ללמוד איך לעשות את זה בפאוורשל, נקרא את זה ככה. אני אתן את הדוגמה הכי קלאסית, מדפסות. מדפסות, אמרתי את זה המון פעמים, אצלי זה עבר באיזשהו שלב את הרף הזה, כי אני הייתי צריך להתחבר ולהגדיר מדפסות, והייתי צריך להתחבר למחשב. הרבה יותר קל היה לי להתחבר לסשן למחשב, להכניס פקודה, אני אתן דוגמה עכשיו, איזה לקוח עשינו אצלו סיגמנטציה, הפרדת רשתות, המדפסת עברה לווילן אחר והשתנתה לה הכתובת, היא עברה בעצם לאיזשהו נקרא זה DMZ כזה, ואני עברתי פשוט, רצתי סקריפט שמשנה לכולם את ה-IP שלה במקום כאילו לעבוד יותר מדי קשה, כי אין שם שרת מדפסות, חשוב לציין, אין שם שרת מדפסות, אם היה שרת הייתי כמובן עושה את זה כך. אז אני יכול להגיד לך שהדברים שאני, הפקודה שאני הכי משתמש בה זה get command ו-help, זה תכלס הפקודות שאני הכי משתמש בהן. get command מה? get command ו-help, זה תכלס שתי הפקודות שאני הכי משתמש בהן, כי הן עוזרות לי להבין איך זה, זה כשאני ביום יום. כשאני כותב סקריפטים אני אוהב לעבוד מאוד עם הכלי הזה של visual basic studio, visual studio code, כי אתה רואה, הוא משלים לי סינטקסים, הוא חוסך לי המון זה. זה אני... בגלל שיש לך את, את הפקודה של, של הספר, של כאילו את השפה. אתה יכול להתקין, זה מאוד פשוט. זה חינם יותר חגש. אפשר להשתמש ב-Notepad++? אפשר, אבל Notepad++, החיסרון שלו, זה שהוא לא משלים יפה כמו, אם ניכנס לנוטפד פלוס פלוס, שנייה, אוקיי, ואני אעשה שנייה language ואני אבחר את פאוורשל, יודע מה זה, כל אחד במשהו רגיל, אז נניח אני אעשה לו get command, אתה רואה tab completion, צריך להגדיר אותו, והוא לא קופץ לעיניים וזה. כדי לפתוח קבצים שכבר זה ולערוך אותם בקטנה וזה, נוטפס פלוס פלוס, הוא כלי מאוד נוח לדבר הזה. כ-IDE, סביבת כתיבה וזה, ה-Visual Basic Studio Code, הוא כלי... הוא יודע להוסיף את זה? אני גם בדיוק היום התחלתי להשתמש בו, סבבה שכלי דווקא. כן, כן, ממש, אני לא סתם מייחצן אותו עכשיו, הוא לא היה חלק מתוכנית הלימוד, אני חושב להכניס אותו מהקורס הבא, אבל... השתמש בו אצלנו בסקריפטים, בסקריפט שיש לי באתר, בפאוור, בשארפוינט. מתקין אותו בשרת או בתחנה? תחנה, למה אתה צריך אותו בשרת? לא יודע.
תחנה, עזוב את השאלה. אנחנו נקרא Visual Studio? קוד. קוד? כן. ויש ממש הנחיות, נשלח לכם את זה שנייה. Visual... Visual Studio Code ו-PowerShell ויפה. ויש פה ממש הסברים, לא, זה לא זה, זה לא זה. זה צריך תוספת? צריך להוסיף לו לקומנד? צריך תוסף, כן, אבל אני רוצה... הוא תוסף לא בתשלום, נכון? לא, לא, חינם לגמרי. בואו נעשה שנייה סטאפ. סטאפ. כי... אוקיי, הנה זה, לדעתי. יפה. פה בעצם יש לכם גם הסבר, לא, נו, הסבר מסובך מדי, אבל הנה, זה ההסבר הכי טוב לדעתי. אוקיי, הנה, זה ההסבר הכי טוב. יש לכם פה הסבר על איך בעצם אפשר לגרום ל-Visual Studio Code ממש לתפקד כמו ה-SE. זאת אומרת, גם עם tab completion, שזה לא בא כהגדרה בסיסית ב-Visual Studio Code. זה לא נכנס באופן אוטומט? לא, tab completion צריך ללחוץ שם על איזו הגדרה כדי לתקן את זה. וגם אפשר, ופה יש הסבר איך ממש שזה ייראה כמו ה-SE מבחינת הצבעים והכל אפילו. אבל פה יש את כל ההגדרות הקטנות האלה של איך להגדיר את זה ככה שזה ירגיש כמו ה-SE. כן. עם tab completion וכל מיני דברים כאלה. טוב. יאללה, עוד שאלות, עוד נושאים שאתם מרגישים איזה אסי כבר... נאסף ירד מות, אני עם כדורי זינת. גם אשתי עם זינת. גומר אותי. יש לה סטופ את הקוקוס. יש לי דינוזאורוס רקס, אין לי מושג מה יש לי, אבל אני חולה. דינוזאורוס, אני שמעתי שזה מאוד מדבק. כן. טוב, מה נשאר לנו אז? מה שאתם רוצים. נראה לי, תזרוק לנו קצת סקריפטים שנתחיל ככה... יאללה, אתם יש לכם גישה לתיקייה היא, לא? לאיזה תיקייה? ל... קורס גב, לא שם לכם פה דברים? אתה לא משקיע בנו. אני לגמרי לא השקעתי בכם. בתוך הזה אין תיקייה, איפה תיקייה? לא, אני שלחתי לכם קישור פעם שעברה. מה, אתם רוצים את זה ב-LMS? איפה שתגיד. בואו, אני זרוק לכם את זה ב-LMS. כנראה ה-LMS יחזיק לנצח. לא בטוח שיחזיק לנצח. בואו נראה שנייה, PowerShell Pro Tools אמור להיות לי כאן. אבל אני לא יודע איפה אתה תכניס את זה שם, יש איזשהו מקום מסוים? אני צריך ליצור שנייה, רגע. בואו נראה איך אני יוצר, אני נכנס שנייה, רגע. בואו תראו, שלא, אני לא ארגיש לבד. הקבצים שלי. יפה. ניתן להעתיק קבצים על ידי גרירה. גודל מרבי. בואו נראה אם יש לי סקריפטים כתובים בכלל. בואו נשמוע. אני מסוג האנשים שלא שומעתי אף פעם סקריפטים כקובץ, כי תמיד זה עשה לי צרות, אז שנייה, אני אפתח פה את זה. אוקיי, פה אין לי דברים, אז בואו נלך קודם כל לשרת. אז בואו סתם בשביל הכיף נשמור את זה. גם אם... אוקיי, אז שמענו את זה. Control S, get,
win xp. אפשר לקחת את זה למלא דברים. סבבה. וגם את זה, change user password. אוקיי. ושמו get never expires. תנו לי לא להשקיע באכתיב יותר מדי. בסדר, זה Windows 7, get win 7. זה get win 7, get win 7 last 60 days. Get a dear Salomonian. Okay, the get last connected 30 days. ומה זה? בוא נקרא זה remote on PCs. תגיד, יש לי שאלה, איך אני יכול לעשות אם עשיתי סקריפט לתת לו לרוץ על כל היוזרס? אם אחד סקריפט, יש לי איזה סקריפט שאני רוצה לבנות להתקנה של .NET 3.5 בווינדוס 10 בצורה של אופליין. יש את הפקודה עצמה שאני יכול להריץ אותה דרך פאוור של, אבל אני רוצה לשמוע את זה כקובץ ולא כל כך מוצאתי. יחד אני שנייה איתך, local admin. אתה עושה את זה בסקריפט, אתה עושה for, for each. for each? כן, תמשוך את זה כאילו מקובץ, אם יש לך רשימה, אז תייבא אותו, ואתה עושה לו for each. זה את זה. PC info. למה אתה מתקין את זה? זה סתם שאלה. יש לנו מחשבים של, שאנחנו מתקינים אותם מ-Windows 10, ואני לפעמים לא מתקין אותם דרך שרת. אני לא אוהב את השרת הפצות שהוא מתקין את כל הזבל שהוא מתקין. אתה מתקין כאילו הנהלה, אימת של הנהלה. לא, לא מתקין אימת של הנהלה אפילו. ההתקנה מהשרת לפעמים לוקחת איזה שעתיים על, על כלום. ואז כשאני שם דיסק און קי... לא שעתיים, אבל בוא נגיד שעה וחצי, שעה, זה גם הרבה זמן להתקנה של Windows 10. אכן. אבל אם אתה לוקח דיסק און קי מ-Windows Enterprise, מתקין אותו נקי, תוך 10 דקות יש לך מערכת הפעלה עובדת, כולה אתה מריץ את ה.NET 3.5 כן, אבל... בתוך מרפאות. אבל לא רק זה, אתה חייב... מתקין אנטיבירוס, מכניס את הדומיין. לא, אז אתה חייב גם להפעיל SMB1, לא, אבל אני מדבר איתך על תחנות פשוטות, לא על איזה... אני מדבר על קיוסקים, דברים כאלה. קיוסקים דווקא עדיף להקין דרך אימג' הוא שופך לך את כל הדרייברים הכל. אתה לא... עשיתי את זה כבר בכמה מרפאות, אבל אני רוצה לחסוך לעצמי את ה... כל פעם להקליד את הפקודה בפאוור של. אז יש, אתה יכול לשמור את הדיסים, זה דיסים הזה, נכון? משהו כזה? נכון, נכון, נכון. פיצ'ר... שאתה נותן את הספרייה של STX, SXS. נכון, נכון. אז תשמור את זה בתור PS1. לא נוטפד, אלא PS1. כן, עם נכון, הנתיב, אתה יודע. כן, אבל יש לו רשימה, יש לו עכשיו איזה 4-5 מחשבים, זה מה שאתה מתכוון. לא, לא במכה, לא, אני סתם רוצה שזה יהיה שמור לי כקובץ. אה,
לא, דיסק און קי הוא רוצה, הוא מחבר דיסק און קי והוא מתקין כאילו. לא, לא, ברור. יש שטויות, אני קודם כל עשיתי את זה, שמתי את זה באיזשהו קובץ TXT באותו דיסק און קי ו... כן, ואז אתה עושה העתק הדבק וזה רץ. כן. אז הוא רוצה שיהיה לו דאבל קליק ושזה ירוץ. זה לא באמת יהיה דאבל קליק, יהיה לך קליק ימני ואז אתה יודע, מה נעשה? כן, להקל על הטכנאים אצלנו, זהו שאני מנסה לעזור להם לפעמים. אפשר לעשות את זה כיגוי אקזי, אפשר. כמו שעשו עם הכלי של ה-ACCM, שאתה מוחק. יש לך? זה קצת יותר מורכב, אבל אפשר. הרי מחשב שאתה מחליף אותו, אתה צריך למחוק אותו מה-ACCM. נכון. יש לך, זה כלי, זה גם פאור של הרי, אבל זה אקזה. נכון. כן, אבל זה מה שאמרנו פעם שעברה, אני לא יודע אם ראית את זה, זה בדיוק מה שאמרנו פעם שעברה, בשביל זה אתה צריך רישיון, אתה צריך להתחבר, אתה צריך, אין לך איזה כלי. אין לנו, לא יש לא לך להתחבר, אתה הופך אותו לאקזה, אתה, זה לא בעצם... לא, אתה לא יכול להפוך אקזה, PS1 לאקזה, ואז לצפות שזה יעבוד, אתה רוצה... אז לא. אז יש פתרונות אחרים, כמו אפילו שבע זיפ שנותן לך את האופציה הזאת, להפוך כל דבר לאקזה ואז תריץ מה שאתה רוצה. אתה יכול להפוך את זה ל-CMD שמריץ את הפארשל, גם כן. ואז קובץ בטש, פשוט. קובץ בטש פשוט, שאתה שומר אותו, מעלה לך את הפארשל. אה, זהו, אני אשב על זה, נראה לי מחר. נראה אם יהיה לי זמן לזה. איך אתם מתקדמים עם ההתקנות של פינפדים? התקנות של מה? פינפדים. אין לנו. מסופי EMV. שלוש מרפאות גדולות. יש שתי טכנאים שאחרים אצלנו על זה. אני לא מתעסק בזה. איך מתקדם אצלם? על הסיוט. למה סיוט? מתקדם סבבה. בהתחלה היה קשה, אגב, אתה נשאר לרץ. זה רץ לך טוב עכשיו, דניאל? בטח, אחי, אני לא עושה כלום, בסך הכל, אחי, אם הכל מוגדר נכון בציוד, אחי, זה רץ, סוף שנייה. צריך להגדיר את הסוויצ'ים, אבל מי מגדיר את הסוויצ'ים? יש לנו... אנחנו חווינו קצת בעיות עם הגדרות של ראוטר הראשי וכל זה. לא, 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 לא. אצלנו הראש צוות שלנו ביקש שנעשה מיפוי של כל המרפאה, רושמים איזה נקודה לאיזה נקודה בפורט, עשינו כבר גישורים, והוא כבר מראש דואג לנו להכל מבחינת איך זה הולך בתוך הסוויץ', לאן זה יוצא. לנו אין דאגה בעניין. כן, אבל זה לא בסוויץ'. היה לנו לדוגמה מרפאה מקצועית שהיה לה בעיה ב... זהו, שמתי לכם תיקייה עם סקריפטים במכללה. זה. מעולה. הראוטר הראשי. על הראוטרים, עד שאורת, אתה שובר את הראש. ובינתיים אתה יודע, אתה מעכב את הטכנאי של כספית, הוא מסתכל עליך די נחומה. להתעכב, מה אכפת לי ממנו? שמים לו איזה כסף. היום מוטה, נכון? מה? היום מוטה. היום זה היה גם טעות שלו וגם לא טעות שלו. זה היה טעות שלו נטו. מסוף אחד היה תקין, כאילו תקין, מוגדר תקין, הכל בסדר. במסוף שני היה כתובת IP שהוא טעה. בסדר, אבל אחד, בכל זאת זה לא עבד. תשמע עוד הפעם, לכולם יש טעויות, אבל בסופו של דבר לבינתיים עשינו כבר איזה 5 התקנות והכל רץ חלק דווקא. חוץ מתקלות שנבעו מהגדרות שם בתל אביב, כאילו במרכז. זה רוב התקלות דרך אגב. זה התקלות של כל הזמן. היה לנו גם תקלות הזויות עם הפינפדים, שהכבל עצמו, הכבל של הפינפד דפוק. בעיה של כספית. אם הוא מגיע עם קבל... אני יודע, אני יודע שזה בעיה של כספית, אין בעיה, אבל זה תוקע אותך. כי אתה שובר את הראש, אולי התשתית לא טובה. בדקנו תשתית, הכל תקין. אצלנו אנחנו לא הגענו למצב הזה, כי אצלנו הכל כל כך מסודר, ורוב הנקודות הן נקודות חדשות, כי מראש לפני חצי שנה עשינו מיפויים. דניאל, הכל תלוי בצורת עבודה לדעתי. עוד כלום בהכנות, הם עושים הכנות כמו שצריך, הכל ירוץ. בדיוק. ארז, דברים עשו את זה? לא, ההכנות בסדר דווקא. מה שאלתם? ההכנות בסדר, הכל סיגר. דברים עשו את זה, עובד, היום היה בעיות עוד בדיוק. היה לנו היום תופעות של
פעמיים, חייבו פעמיים לקוחה, פעמיים, חייבו לקוחה פעמיים בלי יצא קבלת, אחד מהעומרי, כל מיני תופעות מוזרות. וואו. מתחיל להיות מסוכן. דווקא אצלנו היום עשינו תוך שעה מרפאה גדולה. לא, זה כבר מרפאה שעובדת שבוע. פתאום הם התחילו כל מיני תופעות. היה תקלה אצלנו לפני כמה ימים שמישהו הגיע למרפאה, שילם עם טלפון, הוא מראה לו שאצלו בתוך האייפון כבר חויב, ובאומרי הוא רושם שהוא לא קיבל כסף. כן, נכון, כל מיני תופעות מוזרות. זה קורה, מה זה הכל, זה מערכת חדשה, זה בטא, זה בהמשך יסדרו את הכל. בינתיים היה לנו תקלה עם חיוב מעל 300 שקל, הבנתי. עם פינקוד והכל. לדעתי זה פחות בעיה שלכם, זה יותר בעיה של המרכז, תעבירו את זה לסטלה, ומי שמטפל בזה שישברו את הראש. אמרתי לנעמה שתשבור את הראש. בסדר. וטוב, אתה אומר מרפאות גדולות עשיתם הפעלה. זה מרפאה אחת. לא, לא, שלא, כמה מרפאות. כמה מרפאות עשיתם עד היום? לא, תראה, אנחנו עושים ככה, שתי מרפאות ביום בערך, ומה שקורה, טכנאי של כספית מקבל רק מרפאה אחת. ואז אתה רעד שוב פעם מול נעמה, מול ליאון, אתה מדבר איתם, הם מפעילים את כספית, ואז כאילו מוסיפים את המרפאה השנייה גם כן. לא, תשמע, לא יודע מה אצלכם, אצלנו אנחנו עובדים בצורה כל כך מסונכרנת מול כולם, שלא יצא מצב שהיה פדיחות עם חברות. איזה מחוז אתה, דניאל? הוספתי לכם עוד חומרים של שני דפי פקודות. לכמה זמן זה תקף, טל? זה תשאלו את טלי. אפשר לא, אז נוריד את זה. אתם רואים, יש לכם פה דף קיצור פקודות כזה, אם אתם חופשים פקודה, זה 5 דפים. זה מאוד חמוד, זה עוזר. אני על איזה מחוז, לא שמעתי? מחוז ירושלים, אני מסי. עשי. בואו נעשה סיכום. יאללה. טוב, אני אוהב לסכם. אני מודה שאין דרישה כזאת רשמית, אבל אני מעביר בטח מסקנות שאתם אומרים לחיוב או לשלילה. הלאה למכללה, וכמובן שאני במטרה להשתפר מפעם לפעם. גם אני מחפש איך אפשר לעשות את הקורס הזה יותר טוב, כדי שהאנשים הבאים יקבלו חוויה יותר טובה, וככה נשתדרג לאורך הדורות, עד שיום אחד כבר לא יהיה דברים רעים להגיד, זה לא יקרה לעולם. אז אתם מוזמנים להגיד התבטאות חופשית, מי שרוצה, מה שהיה לו טוב, מה שהיה לו פחות טוב, מה הוא לוקח מהקורס הזה. אתם יכולים לדבר עליי, על התנהלות של המכללה, שאני חלק מהמכללה, אם זה לא ברור, זה לא שאני עושה הפרדה בין שני הדברים האלה. אני קורא למכללה, נקרא את זה ככה טלי, או לא יודע איזה תהליכים יש לכם מאחורי הקלעים. וזהו, דברו, חופשי, אני אדבר בסוף. בסדר, שמתם לב טל וטלי. זה כמו בדיחה, לא? תיאמנו אנשים. אני יכול להגיד שבאתי לכאן בעצם לקורס הזה ולהדרכה הזאת, תוך איזשהו חשש, ואמרתי לעצמי, וואלה, אני הולך להיכנס לאיזה עולם שאני לא אבין אותו ולא זה, ובאמת הסתכלתי לפני שנכנסתי לקורס הזה, בכלל הסתכלתי על סקריפטים ולא הבנתי מה כתוב שם, וניסיתי, אתה יודע, להבין ולנבור ולהבין כל פקודה ופקודה מה זה. הקורס הזה באמת נתן לי איזשהו סדר בדברים שאני מתחיל להבין בכל איזשהו סקריפט כזה שאני רואה, ואני מתחיל כן לבחון ולהבין מה כל אחד עושה ומה זה הפקודות, הדולר ו... מה המשמעות של כל דבר שמתבצע שם, שזה נתן לי מאוד, מאוד ביטחון היום לחפש את זה ולהבין מה אני עושה, גם אם אני ארצה לבנות את זה באופן עצמאי. העברת את ההדרכה הזאת בצורה מצוינת, בצורה... לא חושב שהיה כאן איזה משהו שהוא לא חפירתי, נתת כאן משהו שהוא טוב, העברת את החומר בצורה מצוינת,
אני נהניתי, אני חיכיתי כל שבוע לקורס הזה, כל שבוע שהגיע, באמת חיכיתי, אמרתי יש לי קורס, עזבו אותי, לא, זה לא מעניין אותי מה קורה בבית, לא מעניין אותי שום דבר אחר, אני בקורס הזה, ונהניתי, תודה. תודה, איזה כיף לשמוע. אני עם איציק, אותו דבר. גם אני. היה מובן הכל, והכל היה זורם, לא שנייה. בדיוק. תמיד שאלת גם אם אנחנו מבינים, ולא רצת בלי סוף. כמו שהמדריך של הפאוור אפ, שהוא. אחר. גם אתם קיבלתם את הבריטי? נתת גם מעבר למה שהיה צריך, כאילו, זה נכנס איתנו לפינות, אתה יודע, כמו שטכנאים צריכים, ולא ברמה הבסיסית שסתם עומד באוויר כזה, כאילו, ללמד תכלס ספר וזהו. כן. וזה טוב. רואים שאתה בא מהשטח. כן. מה שחשוב. הכי שטח. זהו, עכשיו אני כבר לא בשטח. שיהיה לך בהצלחה גם במקום החדש, ואני בטוח שעושה שם חיל ו... אתה בעצמך אמרת שאתה עושה בה שטכנאי לפעמים, אז זה מה השטח, כמו כולנו. אני אומר, עכשיו בעבודה החדשה אני כבר שטח, אני סיסטם, אני מתנסה, אני... מה, אתה טכנאי? כמו כמונו, סוף מתפסות. למה סיסטם עושה דברים של טכנאים, אין מה לעשות. היום סיפור... אם לא תסתדר בפאור של, אז תתקשר אלינו, אנחנו נעזור לך. היום בא, כאילו, הטכנאי מחשבים שלה, אתה יודע, אנחנו באותו חבר'ה בסופו של דבר, הוא בא, מתקין לי מחשב, בא, שם לי מחשב על השולחן, מחבר לי קבלים, ואני מרגיש לא נעים, ושנייה, זה הייתי אני, עשיתי את הדברים האלה, אני עושה, בטוח שאתה לא רוצה שאני אחבר, לא, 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 אסור לך לגעת. כעסו עליי שרציתי לחבר מסך למחשב מסווג. עוד מסך, כאילו, למחשב מסווג. איזה שטויות. מסך! אסור לי. בסדר, אני כרגע לומד, אני לא נכנס לזה. נשמח לשמוע אם יש עוד איזה קורסים נוספים שאתם מעבירים, אם זה בחינם או אם זה בחינם יותר. שוב, אני אין לי מושג. אני... מתקשרים אליי, מתאמים איתי תאריכים, מדברים, אומרים לי, אתה יודע ללמד את זה או לא יודע ללמד את זה, ו... ככה זה קורה, אני... זה באמת, יש מחלקה שלמה שזה כל התפקיד שלה. אני אין מושג. אני אפילו לא יודע כמה הקורס הזה עולה, שום מושג אני. אבל אם אתה רוצה, חומרי לימוד, יש לי באנגלית דברים. אנחנו נשמח לכל חומר לימוד שיש. תגיד לי מה אתה רוצה, אני... האמת שמה שמעניין זה יותר כל הנושא של האז'ור, כן? כי אנחנו כן הולכים לקראת זה. אבל אתה יודע מה אתה עושה, אבל לגבי האז'ור, יש לך המון קורסים דרך לינדה, לינדה.com. אתה יכול לקנות באליקספרס ב-20 דולר רישיון ומשם לשבת וללמוד. לא, עזוב אותך, אצל הרוסים זה בחינם. תקשיב, יש, אני יכול להגיד לך משהו אחד. יש את כרמל הדרכה. שמעביר מלא קורסים בחינם. כן, שמעתי עליו. במיוחד אם אתם נרשמים עם המייל של הארגון, ומתנים את זה בחינם, אז תסתכלו, היה בקור אחד שעבד, אני לא זוכר איפה הוא יצר איתי קשר, אני לא יודע איך הוא יצר איתי קשר, ואז בעצם ביקשתי ממנו קורסים, הוא שלח לי סילבוס. אם אתם רוצים, אני אקשר ביניכם, אולי יש להם, מדי פעם הם מוצאים פול של קורסים, ואתם יכולים ללמוד שם פאוראפס, פאוראוטומד, על האז'ור, דברים מאוד נחמדים שקורים שם. כרמל הדרכה הם מאוד איכותיים, אני שמעתי הם דברים טובים. אז אם אתם רוצים, בשמחה. קיצר, תדברו עם מכללה, גם אתם, אני לא יודע איך זה עובד עם נס, כי הבוס שלי אמר לי שאיך שהגעתי בדיוק חזרו מקורס, אבל הם חזרו מג'ון ברייס, ממה שאני הבנתי, גם אמרו לי שהוא טס שם, מרצה על אג'ור, אבל בטוח יוציאו אתכם בהמשך, ברגע שזה יהפוך להיות רלוונטי, יוציאו אתכם לקורס מעבודה, כאילו זה אינטרס של כולם שתדעו את הדברים האלה. שמע, מעבירים כבר. אדי, אתה מקוטע, אדי, אתה נוחת.
אמר שם, אני מתחזק, מה זה נוחת. בגלל שהוא פותח עוד אתרים נוספים. אני מתקדם קצת. אדי, אתה איתנו? כן, עכשיו איתכם. אני אומר, הכללית כן מתקדמת לכיוון ההוא. אז ייקח להם עוד שנים עד שהם יגיעו לזה, חכה. נכון, אבל זה הולך לקראת. יש את יוסף שם, אני חושב. גם לפני 3 שנים שמעתי שהם לקראת השדרוג של ה... איך קוראים לתוכנה הזאת, של הרופאים, של הרנטגן, ועד היום לא עשו עם זה כלום. הכל הם לקראת. כל הפאקס, כל השטויות האלה שלהם. כן, זה קשה מאוד. אני חושב שזה מוקדם מדי להתעסק בנושא אג'ור, אדי, זה מוקדם מדי, אין לך מה להתעסק, כי אתה לא תיגע בזה. עדיף שזה יהיה טרי, שזה יהיה יותר קרוב, ואז תיקח... אם תצא מכללית, אם תצא מכללית, עדיף לך לדעת את זה. זה כל העולם היום רץ על זה. כן. אבל מי יתן לך היום קורס של אג'ור מתוך כללית? אם אתה רוצה... בתוך כללית אתה לא צריך, זה מיותר, כי אתה חסום מכל המערכות, אין לך שום גישה לכלום. אבל אם אתה יוצא החוצה, אני יכול להגיד לך שאשתי עובדת עם אזור, עובדת מאוד חזק עם זה, היא גם בתחום של המחשבים בתמיכה הטכנית לחברות, והם רק, הכל השלוש יש חמש. מעולה. אבל... אם תצאו להרצליה שם, להרצליה שם, כל החבר'ה מהדיגיטל, הם שם עובדים חזק על הרגוע. תקויים לו, יש שם את... אלו שעושים את כל האונליין שם, הכל... אני לא מכיר, פחות מכיר את האמת. פה. בהרצליה הם שם, יש להם שם... מה, במרש לכם? עשו להם שם הייטק שם. אתה אשכרה נכנס לבניין, אתה מרגיש שאתה נמצא בתוך הייטק. כמו הכלי דיגיטל שם. המטבח עם הבפלות וכל ה... זה כמו בסרטים שם. כמו בחברות הגדולות. וזה בכללית, אגב. אצל פרופסור שם, איך קוראים לזה שמופיע בטלוויזיה בקורונה? מה זה? אה, דיגיטל. כן, כן, כל כללי דיגיטל שם הרביב בהרצליה, במרפאה. הגיוני, הגיוני שהם ישבו על תשתיות של אג'ור, הגיוני. אחד הרופאים שלנו הלך לעשות שם רעיון עבודה, אומר לי, איציק, אתה לא מבין מה הולך שם, זה הייטק בהתגלמותו. חבל לך על הזמן. לא בכללית. יפה? אגב, גם להיכנס לשם זה סיפור, אפילו שזה בעניין שלנו כביכול, בשבילי להיכנס לשם זה כאילו, אם הצלחתי איכשהו לחדור את הדלת, אם מסתכלים עליה כמו איזה... זה הסיירת, זה הסיירת. יאללה, לענייננו, חבר'ה, עוד מישהו רוצה להגיד משהו לחיוב, לשלילה, לסיכום? אני רוצה להגיד שאני באמת התחלתי את הקורס הזה, באמת לא כל כך ידעתי למה אני נכנס, אבל אני מאוד מאוד שמח קודם כל ש... הראית לנו את כל הכלים הללו, שזה באמת דבר נפלא. פותח את הראש. אני חייבת כשנים רבות שאני עובד בכללית, קצת יפתח את הראש, זה באמת נחמד. ואני בהחלט מצפה לעוד קורסים כאלו, כי זה ממש נותן קצת איזושהי תחושה טובה, שקצת אתה מקדם את עצמך ולומד דברים חדשים. באמת, אני מאוד, אני מאוד שמח שהשתתפתי בקורס הזה. יופי, כיף לשמוע. תצטרף לאיתן. אדי, הצטרפת, סבבה. אחלה חבר'ה גם שהיו בקהל, כל החברים שמדברים איתם. ירושלים, צפון. דוש. כן, אבל אנחנו מדברים, לרוב בתוך הוואטסאפ, בתוך הזה, פעם ראשונה יוצא לנו לדבר שיחת וידאו ממש. נכון, נכון. איזה, אני אסכם. אני אגיד שכמו שאתם חיכיתם, גם אני חיכיתי. אתם הייתם אחלה אנשים, כיף איתכם, צחוקים, זורם, אנשים רציניים, לוקחים את הנושא ברצינות. גם אם אתם לא עושים את זה, עושים תרגיל, אתם אומרים, אנחנו לא עושים תרגיל, אולי דלג על זה, תן לנו משהו אחר. זאת אומרת, היה פה הרבה... רצון לידע, רעב, זאת אומרת, לא ניסיתם לנפנף, לא, אתם יודעים, ה-13-15 אנשים שהגיעו לקורס, כי חצי לא הגיעו, לא יודע מה קרה עם זה, אבל היה ממש, באמת, אני נהניתי, אפילו יצאתם אצלי אופטימיות כלפי המקום עבודה החדש, שאלה האנשים ששם, ובאמת, באמת, באמת היה כיף, ואני מאוד מקווה שתיקחו את זה. אני אמרתי, המטרה שלי ביקום
זה להפיץ את חיידק הפאורשל, שזה מגניב, שזה כיף, לצמצם את מרחב הזרות איתו. אני מקווה שהצלחתי לעשות את זה, מקווה שתשתמשו בזה וזה ישרת אתכם, וכיף לשמוע את מה שאתם חוויתם, לפחות מי שדיבר בקורס, ותודה לכם. תודה גם לך. תודה רבה לך. נקווה שנפגוש אתכם בעוד קורסים. ברור, מה זה? הולך תדע, איציק, כולה אפילו מומחים אמיתיים. מחכים לתעודות וזה, נראה, מומחי, כן, מומחי. יש תעודות? יש תעודות. אתם אומרים לקבל תעודה, שעשיתם קורס של 40 שעות, כן, זה קורה בדרך כלל. מומחי פאושל. שים את זה בלינקדין. בלינקדין. יופי, אני שמח לשמוע את כולכם, ובאמת בהצלחה לכולם, ונתראה בהמשך, ואני מאמין שגם הקבוצה שלנו, שנמצאת היום בזום, אם יש איזה משהו, צריכים משהו, שפה להתכתב ולדסקס. אפשר רק לברר הקורס הזה, עוד כמה זמן יישאר בקבוצה, באתר שם? תשאל בקבוצת וואטסאפ, זה הכל. וואטסאפ, טלי נמצאת. נמצאת שם הבחורה? כן, כן, נמצאת שם. אוקיי, בסדר. טוב, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אין כבר חגים. היי, תודה. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.